אנחנו עוברים כעת לזמן כנסת עם יערה זרד. שלום יערה. שלום, שלום, תודה רבה. אנחנו כאן בכנסת, כן, הכנסת. יש כאן פעילות, יש כאן ועדות, יש מליאה. פתיח, מתחילים. טוב, שוב שלום לכם, מתן בנט, תוריד את המסכה. כן, אני מוריד רק ברגע האחרון. מה קורה? בסדר, איך הולך? מעניין פה. מרתק. תכף נשמע עדכונים, אבי רבין, רדיו קול חי מצטרף אלינו. שלום, שלום, צהריים טובים. תן לי את הדבר הכי מעניין היום, בינתיים בכנסת, יש פה כמה דברים שקורים. לא חסר, ועדת חוקה היה דיון סוער על התקנות הקורונה. אגב, הכנסת פוזרה, בוא נתחיל מזה, הצופים קצת בשוק. אבל מאחורינו אנחנו רואים אנשים, אז כנראה שהם פוזרו בחזרה לפה. ותקשיבי, מה שקרה פה בכנסת היום זה יום דרמטי, בגלל שוועדת חוקה דיון ראשון על לאשר את תקנות הקורונה, בעצם הסגר עליו אנחנו מדברים, היה שם קרב מאוד גדול בין אופוזיציה לקואליציה, ובסוף, על חודו של כל, הקואליציה מצליחה לאשר את תקנות הקורונה. אתמול לא נערכה הצבעה, הבינו שאין להם רוב, היום נערכה הצבעה, היום נערכה הצבעה, אבל כנראה שהקואליציה ידעה שיש להם רוב. במשך שעות ארוכות ניסה חבר הכנסת מלכיאלי, שמשמש כיום כממלא מקום יושב ראש הוועדה, למרוח את ההצבעה, כי הבין שאין להם רוב, ולבסוף באמת ימינה הצביעה נגד, למרות שכן הושגה איזושהי הסכמה בנוגע לטקווי. הם אמרו, לא ייתכן שהטקווי גם סגור ואי אפשר להפעיל אותו בימים אלו. תגיד, הטקווי סגור? הטקווי סגור, ועוד שבוע... אני נתתי טקווי היום. בכנסת. לא, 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 בחוץ, בתל אביב. אז רגע, בחיסונים למורים. וגם משמעותי. חיסונים למורים וגם רפואה משלימה. בשלושת הנושאים הללו הושגה איזושהי הסכמה שלפחות מעוד שבוע, במידה והתחלואה תרד, אז כן נפתח, משום הימינה החליטו להתעלם. אבל הדיון הדרמטי באמת זה מה שקורה בשעה האחרונה בוועדת הכנסת. הליכוד מנסה להציג ולקבוע שחברת הכנסת יפעת שאשא ביטון היא פורשת. מה המשמעות? 7 מיליון שקל נוספים לגדעון סער. מאיפה יש לו עכשיו 7 מיליון שקל נוספים? תשמע, זה סיפור מאוד מעניין. יש פה כמה דברים. דבר ראשון, חברת הכנסת יפעת שאשא ביטון נכנסה על קולות הליכוד. אני אתן לכם עוד תזכורת. הסיבה שכולנו רצו עם הליכוד, כן, אנחנו מדברים על סיבוב א', זה בגלל החשש של כולנו ישרפו קולות. כולנו אמרו, אנחנו רצים בכל מחיר. היה חשש שישרפו קולות של ימנים, ולכן הליכוד הכניסו את כולנו. נכון, היה פחד שהם לא יעברו את אחוז החסימה. בדיוק. אז כרגע, בגלל שהם רצו, אז היא נכנסה על קולות הליכוד, ועכשיו היא פועלת נגד הקואליציה, פועלת נגד הליכוד, היא בעצם חברה. היא בריזה מהצבעות מאוד קריטיות ומשמעותיות על תקנות הקורונה בעבר. היא בעצם היום חברה בכולנו בתוך הליכוד, והיא כבר במפלגה של גדעון סער. זה דבר מטורף בפוליטיקה. את יודעת, את נוגעת פה בדיוק בדיון המשפטי שהתקיים בוועדה. כן. כי היא אמרה, אני לא פורשת, בטעות נעדרתי מההצבעה כי היה לי חום ושפעת, אבל לא באמת קנו את זה כשהצהירה גם בתקשורת כבר עמדות נגד הקואליציה. זה אגב לא סייע לה ברמה המשפטית. היועצת המשפטית של הוועדה מציגה את כל הדברים הללו שאמרה שאשא ביטון בזמנו בתקשורת, והיא פורשת חד משמעית. ואם היה רוב, אז באמת שאשא ביטון... זה גם מבחינת הפרסומים. הפרסומים של גדעון היא כבר, היא מספר 2, היא בילט אין. לפני ה-90 יום של הבחירות, שזה מאוד משמעותי, לפני שהוכרז בחירות, כבר שאשא ביטון פורשת. כן, אז בואו נרחיב בעניין הזה, קודם כל נראה דברים מתוך הוועדה הזו. מיקי זוהר, יושב ראש הקואליציה, דברים שהוא אומר לשאשא ביטון, נראה ונמשיך אחר כך. כי אני באמת בא לפה פתוח, אני רוצה לדעת. החברים האחרים שלא יישמע פשוט אחרת, החברים האחרים מופיעים גם ברשימת המועמדים, אני יכולה להביא לכם גם את זה, יש את הכל כאן, מופיעים כחברי ליכוד. הם מופיעים בתוך רשימת הליכוד. אני יחידה בתוך הרשימה של המועמדים שמופיעה כמפלגת כולנו. אנחנו הגשנו כשתי רשימות את רשימת המועמדים, חברים. שתי מפלגות, שתי מפלגות. כשתי מפלגות, סליחה. אז אתה לא יכול בעצם לחבר בין הסיטואציה שלי לסיטואציה שלי. את רוצה להסביר לציבור למה עשינו את זה ככה? יש סיבה, למה? את רוצה שאני אגיד, אני מוכן גם אני להגיד. חבר הכנסת מיקי זוהר, כל השיח שאתם מנסים לנהל, כאילו מישהו פה עשה את טובה... לא, אני לא מתגוננת, אני עונה לך את זה כמו שצריך שזה יהיה. למה עשינו את זה בנפרד? עשינו את זה כי לי היה חשוב לשמור על סיעת כולנו. את עכשיו אומרת דבר שהוא לא אמת. לא נכון. עכשיו זה ממש לא נכון. לא בגלל זה עשינו את זה. בסדר? אני אפריך את דברייך ברשותך, בכבוד רב. עשינו את זה משיקולים כלכליים בלבד. בדיוק. אוקיי. בדיוק. וזה שאת אומרת שאת רצית להיות עצמאית, את עכשיו לא אומרת אמת, חברת הכנסת. אבי, קיבלתי שאלה מהצופים.
למה חברת הכנסת יפעת שאשא ביטון עדיין חברת כנסת ולא מגישה מכתב התפטרות? שלומית שלחה לי את זה עכשיו, בוא נאמר שהשאלה היא באמת לשאשא ביטון, כי מבחינת הליכוד, אם זה היה תלוי בהם, מיקי זוהר כבר הכריז עליה כפורשת, אבל מסתבר שזה לא עוזר הרבה, גם בזמנו פיטר אותה מוועדת הקורונה, והנה היא עדיין חברת ועדת הקורונה, כנראה שצריך פה איזשהו הליך בשביל שהיא תמצא את עצמה בחוץ. זה לא קורה, לעומת אגב ח"כים אחרים שכן הבינו שזה המעשה הראוי, והגישו את ההתפטרות. מיכל שיר התפטרה לה, אחרי שהיא השתמשה במנדט של הליכוד, זה אפשר עוד לדבר. יש משהו לא הוגן, את יושבת בסוף על מנדט של הליכוד. גדעון סער התפטר, זאב אלקין התפטר, חבר'ה התפטרו, למה אתם... היא לא עושה את זה. מה הטיעון שלה? תראה, הטיעון המרכזי שלה שבסוף היא יושבת עדיין בוועדת הקורונה והיא כאן כדי להשפיע, היא עדיין רוצה להציג את עצמה כאופוזיציה לממשלה, ממשלה בתוך ממשלה, היא בסוף יושבת בתוך הקואליציה, מצביעה נגד עמדות הליכוד, ואני מאמין שזה ימשיך הלאה, הרי אנחנו לא בסגר הראשון ובהליך האחרון של הקורונה, הקורונה עדיין כאן, פשוט לא להאמין. וזה מה שקורה. את מסתכלת עליי, אני באמת, באמת שאני לא יודע מה להגיד, אני מבין את החשיבות, באמת שאני מבין את החשיבות של ועדות הכנסת, זה שאמורות לאזן, לשאול שאלות, לפקח על הממשלה. מצד שני, אני רואה פה אגב לא רק את שאשא ביטון, אני רואה פה פוליטיקאים שעובדים בתוך הוועדות בצורה באמת בלתי אחראית, ואתה כאילו לא מבין למה, גם... אגב, אם אתה שואל אותי, אני לא מבינה למה נתניהו וגנץ לא מפטרים את רם שפע מיושב ראש ועדת חינוך. או, לצורך העניין, דוגמה מצוינת. כנראה שהסמכות היא של גנץ, וגנץ לא ממהר לפטר אותו. וגנץ גיבה אותו אתמול בהחלטה. וגם את חיימוביץ', ועדת הפנים, למה הוא לא מפטר? יש פה כמה וכמה שאלות. האנשים האלה, מבחינה פוליטית, תקעו לו סכין בגב, לו ולכל המפלגה שלו. באמת, יש פה אנשים, ראיתי בסוף השבוע, שמתראיינים השרים שלו ואומרים, הם מורדים, הם פגעו לי בהמשך הכהונה בתור שר. אז אתה שואל את עצמך, למה הם מכהנים בתפקיד? ופה יש לו אבל אחריות אישית. גם הבן אדם עצמו צריך לבוא ולומר, אני יוצא החוצה, אני מתפטר, אני לוקח אחריות, וזה לא קיים. אני, הפלא שלי דווקא על סיעת ימינה. ימינה, שכן הצליחה לגלות אחריות בתקופה האחרונה, מגיעה היום לוועדת חוקה ומצביעה נגד התקנות. אני לא מצליח להבין. הרי היא נאבקה למען הטייק-אווי, כן? שהטייק-אווי ימשיך לפעול, והמאבק הזה מובן. הגיעו להסכמה הגיונית שהחל מעוד שבוע זה יפעל בהתאם לירידה בתחלואה. הייתם יכולים להשיג פה אפילו הישג פוליטי, ניצחון פוליטי, אנחנו נאבקנו על הטייק-אווי, ניצחנו. אבל למה אתה נותן את הדוגמה של הטייק-אווי? בסוף שוב, החיסונים למורים זה הישג גדול בדרישה של ימינה. החיסונים למורים עברו? החיסונים למורים וגם רפואה משלימה, הכל בהתאם, לא, החיסונים למורים לא קשור להתאם לירידה בתחלואה, אנחנו מדברים על רפואה משלימה וחיסונים למורים לא ידוע לי מה היה שם, אם הושגה הסכמה לגבי זה. נשאל את מתן כהנא, תכף יהיה איתנו. אני הבנתי ש... אגב, מתן כהנא מאוד דומיננטי בוועדה והצביע נגד ופעל להצביע נגד. אני אומר שוב, גם מבחינה פוליטית וגם מבחינה ערכית לגבי סגר, בסוף יש פה סגר שעלול להוריד את הירידה בתחלואה. אני עוד לא סיימתי עם מה שקרה בוועדת הכנסת עם שאשא ביטון, יש לנו כבר את הקטע השני, תכף נראה את אסנת מארק דברים שהיא אומרת. תראו, יש פה עניין, שני עניינים חשובים, וזה חשוב מבחינה פוליטית. א', כסף. יש כרגע חוב של 3.5 מיליון שקל של סיעת כולנו. זה הדבר הראשון. והדבר השני, שברגע שכולנו נשארת בכנסת ואחרי זה עוברת לתקווה חדשה, היא לוקחת איתה שאשא ביטון 3 מיליון שקלים ששייכים לליכוד. זה כסף של הליכוד, של כסף של בחירות, היא לוקחת את זה איתה. תקשיבו, זה... באמת שערורייה. ואגב, שמענו מקודם את מיקי זוהר, הוא אומר שזה לא רק פוליטי, יש פה תקדים למפלגות אחרות. מחר מה יקרה אם מישהו ממרץ ירצה לפרוש? בואו תתמכו בנו, גם אתם תפסידו מחר כסף בעקבותיו. נכון, חברים, אסנת מארק, תכף אנחנו רוצים לראות אותה. אז תכף יהיה מוכן. המוכן, בואו נראה את אסנת מארק. עכשיו, יפעת מחזיקה את זה פה רק בגלל דבר אחד כנראה, בגלל המשכורת שלה. אז את זה את צריכה לספר לציבור. בואי תגידי לציבור למה את צריכה להמשיך להישאר בסיעת הליכוד ולבוא ולהגיד למצביעים שלנו שהכניסו אותך לתוך הכנסת למה את צריכה להמשיך להישאר בתוך סיעת הליכוד. עכשיו תראו, בסוף יש למפלגת כולנו, אני לא יודעת כמה, יש חובות של 3.5 מיליון שקל, ככה אני מבינה, אני לא יודעת אם... אני ככה אני מבינה. עכשיו תתארו לעצמכם, תתארו לעצמכם שמישהו מאיתנו היה לו 3.5 מיליון שקל חוב, הוא היה קם וזורק את זה? אז זה מה שיפעת עושה עכשיו לציבור. היא אפילו לא באה ונותנת לו דין וחשבון מה היא הולכת לעשות עם ה3.5 מיליון שקל האלה. את חסרת הציבור. לא, את רואה את טובת הציבור. את רואה את טובת הציבור. עכשיו תבינו, תבינו שבסוף בסוף, בסוף בסוף, יפעת צריכה לבוא ביושרה כלפי המצביעים שלה. ששלחו אותה פה לכנסת, שזה הליכוד. הרי מה הייתם שווים מפלגת כולנו? כלום, אפס. היה אחוז החסימה. אני בשוק להשיח. אנחנו בשיח בכנסת. למה בכלל התערפתם? תראה את השפה הנמוכה. את ישבת בכלל על המקומות המשוריינים שלנו.
בגללך אנחנו נשארנו חלק מאיתנו בכלל בחוץ. על מה את מדברת בכלל? אז היום את לא רק שגנבת פעם אחת את דעתם של מצביעי הליכוד, היום את רוצה לגנוב גם עוד פעם את דעתם ולהגיד אני בתוך הליכוד, אבל אני רוצה להיות עם גדעון סער. לפחות תהיי עם קצת יושרה. יושרה. ולבוא ותגידי, אני רוצה, אני הולכת לגדעון סער, אבל הנה המנדט שלכם, אני מחזירה לכם, אני לא צריכה את הליכוד, אני רוצה להיות אצל גדעון סער. תהיי מספיק אמיצה לעשות את זה. היא אומרת לה לגבי החובות של כולנו, אז יפעת שאשא ביטון אומרת לה, בכל מקרה החובות ייעלמו, אוקיי, בסדר. עוד עניין אבל, אם יפעת שאשא ביטון פורשת עכשיו מהליכוד ולא מתפטרת, היא לא יכולה לרוץ אחר כך עם הנדל ואוזר, זה כמו הסיפור שהיה לאורלי לוי, יש בחוק שהם לא יכולים לרוץ בגלל שהיא... אי אפשר לעבור ממפלגה למפלגה, כרגע היא אצל גדעון סער, מקום שניים של גדעון סער. ולכן אם היו מצליחים להפריש אותה, כן, מהליכוד, היא לא הייתה יכולה לרוץ עם הנדל ואוזר, הייתה צריכה להתפטר מחברותה בכנסת. נכון, ואגב, הזכרת את הנדל ואוזר, צריך לזכור שגם לגביהם בוועדת חוקה, שבוע שעבר היה ניסיון לזרוק את המימון בחזרה על הנדל ואוזר, זה כמה מיליוני שקלים, כי בעבר, כשהוקמה ממשלת האחדות, ייצרו במיוחד עבורם חוק שגם מפלגה של שני חברי כנסת תקבל מימון. בעבר רק שלושה חברי כנסת היו יכולים לקבל מימון, לבסוף ניצחו שם מנדל ואוזר במאבק הזה. אז תראה, אז אנחנו מבינים ככה, יפעת שאשא ביטון, בסוף הם משכו את ההצעה. מיקי זוהר בעצם משך את ההצבעה, הם הבינו שאין להם רוב ולא הייתה הצבעה, ולכן היא כרגע נשארת בסיעת הליכוד. בוא נדבר ממש בקצרה, כי מתן כהנא מחכה לנו, בוא נדבר ממש בקצרה על מה שקורה עכשיו עם בכלל, אתה יודע, עם המפלגות החרדיות, היה ניסיון של גדעון סער להפעיל עליהם לחץ. מה שקרה אתמול בעיקר, בוא ננסה לדבר על זה במילה אחת. יהדות התורה היא זו שיצרה איזושהי סדק והראתה לפחות כלפי חוץ. הנה, אנחנו נתמוך בקונסטלציה כזו או אחרת בגדעון סער. בבלפור נבלו מאוד. נתניהו הזיק מהרגע להרגע את ראשי המפלגות החרדיות, גפני, ליצמן ודרעי, לשיחה בארבע עיניים. ניסה להקים מחדש את בלוק הימין. הם הבהירו לו בלוק הימין היה נגמר מת, אבל באמת? אנחנו... באמת? אבל דרעי צייץ אחרת. דרעי לא צייץ אחרת. דרעי אמר שאם גדעון סער חלם והייתה לו איזושהי תקווה להיבנות בעקבות הקולות שלנו, אז שיגנוז את התקווה הזו. כרגע אנחנו הולכים חזק עם נתניהו, וזה מה שבעצם הם אמרו באותה פגישה לנתניהו. אנחנו איתך עד סוף הדרך. שוב, תמיד אפשר לבנות קונספירציות על אחרי המאה ועשרים של נתניהו, זה בסדר. אם בסביבת גדעון סער זה עושה כיף למישהו שאחרי המאה ועשרים של נתניהו תמכו בו, אז זה מה שיקרה אולי. אוקיי, מעניין מאוד. אבי רבינה, תודה רבה, רדיו כל חי. תודה רבה לכם. תודה, כן. מרתק. מרתק, כן, טוב. תראי, אורלי לוי שעברה פה עכשיו, היא שאלה מאוד גדולה, מה יקרה בליכוד. צריך לומר, הליכוד איבד נשים, גם ציפי חוטובלי, גם מיכל שיר, גם שרן השכל וגם יפעת שאשא ביטון בעצם, כולם עוזבות את רשימת הליכוד, ולכן צריך לרענן אותם בנשים, ציבורית, אלקטורלית, זה עדיף לליכוד. ברור. ואורלי לוי, כרגע אנחנו לא יודעים באיזה קונסטלציה היא רצה. טוב, יש לו גם אבל שריון, אני מניח שרואה מנסה להצניח עוד אישה לרשימה שלו, הוא חייב. כן, כן, כן. מתבקש. ובכלל, יש שיח על איזה שריון, אני שומעת כל מיני שמות שעולים בהגרלה, חברים. אל תאמינו לשמות של עיתונאים, זה לא, מה שראיתם, השמות של עיתונאים, מה שהם מנחשים, לא. בדברים שבדקתי זה פחות בלופ. טוב, יש לנו פה אבל את מתן כהנא. חבר הכנסת מתן כהנא, ימינה. איזה הפתעה. שלום, שלום. איזו. מה נשמע? הכל בסדר. בוא תספר לי קודם כל על ועדת חוקה, מה עבר היום בוועדת חוקה? בוועדת חוקה דנו בתקנות של הקורונה, היום די סוער בכנסת, כן. דנו בוועדת אחרי חוקה. אחרי שפיזרו. אחרי שפיזרו, ממשיך להיות סוער. משהו פה לא... דנו בתקנות של הקורונה, אנחנו חשבנו שנכון להכניס עוד שלושה סעיפים לתקנות האלה כדי לא לסגור את המשק לחלוטין, חשבנו שנכון גם לחסן את צוותי ההוראה, חשבנו שנכון רפואה משלימה, וחשבנו שנכון לאפשר טייק אווי כדי לתת אוויר לנשימה לענף המסעדנות. לצערי, זה לא התקבל. לא התקבל? המורים לא התקבל? המורים והרפואה המשלימה כן, והטייקאווי לא, ואנחנו עמדנו על זה שגם זה התקבל כדי לאפשר אוויר לנשימה. במחילה, למה החמיצות? אם השגתם את זה שיחסנו מורים, זה דרמטי. זה מדהים, זה הישג, כי תשדרו הצלחה. תשמע, אנחנו עכשיו לא במשחק הזה של לשדר הצלחה, וזה אנחנו בעניין של מהות. מורים הם בחזית, אגב, גם קופאיות הם בחזית, כן? אבל מורה שיושב בכיתה עם 30 ילדים, הוא ממש יכול להידבק בקורונה. אם אתה מחסן מורים, אתה מציל להם את החיים. אתה אומר בדיוק מה שאמרנו, ולכן התעקשנו שזה ייכנס, ולשמחתי זה נכנס. אבל בנושא הזה של הטייקאווי, זה לא נעתרו לבקשתנו. אנחנו חושבים שעכשיו זה מכת מוות על באמת עשרות אלפי בעלי עסקים, וחשבנו שככה לא נכון לעשות את זה.
הייתה עצמה. מתן, אתה יודע שיש במקום מסוים טייקווי, כן? אני לא שוברת פה איזה משהו. מי שעושה טייקווי כנראה כרגע הוא פועל בניגוד להנחיות. אנחנו רוצים שזה יהיה חוקי. כן. ובאמת מה הליכוד אומר על הדבר הזה? למה זה לא עובר? את יודעת, שיקוליהם עימם, הם שם גם מאבקים בתוך הליכוד, בין משרד הבריאות למשרד החינוך, כל משרד שם נלחם ממשרד אחר, כמובן שלא לדבר על המאבקים בין כחול לבן לבין הליכוד, עובדתית כחול לבן בכלל לא הופיעו להצבעה הזו, לפחות רובם המוחלט. תגיד, הסתובבה אתמול אמירה של בנט שהסגר הוא פוליטי? אנחנו בתחושה ש... כי אני קיבלתי הודעה כזאת שבנט אמר שהסגר הוא פוליטי. אנחנו בתחושה שהסגר הזה הוא בתזמון הנוכחי משיקולים פוליטיים. כי באמת? כי בעבר לא נכנסנו בנתונים האלה לסגרים, ונתניהו ככל הנראה, מה שהוא רוצה לעשות עכשיו, זה להכניס סגר מוקדם מהרגיל, כדי לייצר אחר כך תקופה יותר רגועה. אנחנו חושבים שסגר זה כישלון נורא. רגע. אני חייבת להבין מה פוליטי בסגר, הרי סגר לא טוב לנתניהו, אם אנחנו מדברים פוליטית. את צודקת, ולכן הוא לא רוצה סגר חודש לפני הבחירות, ועושה את הסגר עכשיו, כדי שיהיה מספיק זמן לציבור לשכוח את הסגרים. אבל רגע, יערה. אני שמעתי מומחים, שמעתי בחור שקוראים לו מאיר רובין, בחור מאוד חכם, ואתה בטח מכיר אותו, כי הוא יושב בקבינט הקורונה של בנט, קבינט האזרחי. והוא אמר, הוא דיבר על נתונים באמת שאי אפשר, באמת, קשה לי היה לשמוע אותם, בגלל המוטציה הבריטית. ואז אתם באים ימינה ואומרים, הסגר הוא פוליטי, אבל אנחנו במשחק אחר, חבר הכנסת כהנא, אנחנו במשחק אחר. את צודקת לחלוטין, ואנחנו חושבים שלהגיע בכלל למצב של סגר זה כישלון נוראי. נתניהו וממשלתו יכולים לעשות 1,000 דברים כדי למנוע את הסגר הזה, ונקודתית, התזמון של הסגר הזה, יש בו ניחוח כבד של פוליטיקה באופן כללי. כל הסיפור הזה שאנחנו לא מייחלים את הרמזור, וכל הקבינט קורונה, יש מספיק מומחים שאומרים גם אחרת, ומאיר רובין יש לי הרבה כבוד אליו, אנחנו מאוד מאוד מיודדים, אבל אנחנו, זה לא תורה. אתם לקחתם אותו לקבינט אזרחי. בסדר גמור, את יודעת, אני שמח. יש חילוקי דעות, הכל בסדר. אני שמח מאוד שבתוך קבינט שנפתלי כינס יש גם חילוקי דעות, אוי ואבוי אם כולם היו אומריהן. ברור. טוב מאוד שיש חילוקי דעות. אבל להגיד שהסגר הוא פוליטי, אתה יודע, קשה לי עם האמירה הזאת, כי אתם... זה הכי קשה לך, בכל המערכת הפוליטית זה מה שהכי קשה לך. לא, יש עוד כמה דברים. אני מתבאסת שיש בחירות, אבל אתה יודע, בגלל שאני תופסת מכם אנשים מאוד רציניים, גם אם יש לנו לפעמים חילוקי דעות, כי אתם קצת בשמאל, סתם. לפעמים יש לנו חילוקי דעות, סתם, אני צוחקת. יש לנו חילוקי דעות לפעמים, ואני אומרת לכם את הדברים. אבל להגיד שהסגר הוא פוליטי, זה אמירה שהיא חסרת אחריות. לא, חוסר אחריות זה להביא אותנו למצב הזה שמשדרים לציבור שסגרים זה הצלחה בשיטת האקורדיון, שמביאים אותנו פעם אחרי פעם לסגר, והפעם זה יהיה מכת מוות לעשרות אלפי בעלי עסקים. אנחנו יודעים שזה יקשה מאוד על אנשים לחזור למעגל העבודה. אם קראת עיתונות כלכלית בשבת, היית רואה ש-250,000 משרות הולכות להימחק משוק העבודה, גם כשיגמר החל"ת. אתה יודע, אבל היה חשש שאם אתה תדחה את הסגר בעוד שבועיים שלושה, אז הסגר יהיה ארוך יותר. ואז אנחנו בהפסד יותר גדול. זה לא המצב. המצב הנוכחי הוא שנכנסנו לסגר לפי נתונים מוקדמים מדי. מבחינת האמת, זה כדי שבאמת הציבור יהיה לו זיכרון קצר. גם אם אנחנו מסתכלים על המוטציה הבריטית, המוטציה שאנחנו כרגע לפי הנתונים בבריטניה, היא מדבקת פי 5. גם בנתון הזה אתה אומר, הסגר הוא, זאת אומרת, אתה יודע, המערכת הבריאות לא יודעת איך להתמודד עם הנגיף חדש, מוטציה חדשה. אני אומר שכל ההתנהלות של נתניהו וממשלתו, מאז שהתחילה מגפת הקורונה, היא התנהלות שהיא לא עניינית, לא מקצועית, ונגועה בהמון שיקולים פוליטיים. הן במה שסגרנו ומה שלא סגרנו, הן בתזמונים שהלכנו לסגרים, וגם הסגר הזה יש בו ניחוח עז של תזמון פוליטי. זאת הטענה. טוב, נראה לי שמיצינו את הדיון. כן, נראה לי גם שמיצינו את האירוע הזה. ברמה החברתית, אני חושב שהבעיה של הציבור זה שבאמת הוא כבר באמת, הוא לא יודע למי להאמין, כי הכל נראה בתוך שיקולים באמת פוליטיים, באמת מפלגתיים. אולי בגלל זה טוב שיש בחירות, אולי פעם אחת ננסה לגמור עם זה, לשים את זה מאחורה, כי זה, הרי זה בסוף זה כמו מלחמה. אתה צריך לכידות חברתית כדי להתמודד עם כאלה אתגרים, וכשאופוזיציה וקואליציה לא מצליחים למצוא גשר צר מאוד בשביל ההסכמות של אחריות חברתית. עזוב קואליציה ואופוזיציה. קואליציה וקואליציה. נכון. אגב, לא עושים את האופוזיציה בשביל זה. אגב, אז אפרופו זה, מה היית מציע לעשות? אנחנו, ההצעות שלנו הן ברורות. נפתלי בנט כבר מדבר עליהן הרבה מאוד זמן, כבר במרץ הוא הגיש תוכנית שמדברת על סגירת מדינת ישראל, על בדיקות בכניסה, על איגום בדיקות, על הגדלת הבדיקות. כל הדברים האלה, זה דברים שאנחנו הצענו, מציעים לעשות. כל דבר שנפתלי בנט אמר והממשלה ישמה, התברר כהצלחה גדולה. כל דבר שנפתלי בנט אמר ולא יושם, זה משיקולים צרים שלא לתת לנפתלי בנט הצלחות. ולכן אנחנו הגענו למצב שהגענו אליו. תגיד, המצב בסקרים
מקרטע. יערה, אני חושב שאפילו מולך פה בנקודה הזו. אני גם מחפרת סקרים. גם, אז אני אומר, גם כשהסקרים היו גבוהים, אני אומר, לא פתחנו שמפניות ולא תפרנו חליפות, ואני לא הלכתי והתחלתי לבחור איזה משרדים אני רוצה לשבת בהם. וגם עכשיו אנחנו לא באיזה... להמליץ לך? כן, מה את מציעה? לא שר חקלאות. לא שר חקלאות. דווקא זה מאוד מעניין. אנחנו לא קוראים קריאה במצב עכשיו. יש לנו דרך, יש לנו תפיסת עולם, יש לנו מנהיג, מנהיג קריזמטי, מנהיג יזם, מנהיג מנהל. אנחנו חושבים שבעת הזו, זו מה שמדינת ישראל צריכה. לא עוד פוליטיקאי שצמח פה במסדרונות. בא גדעון סער, לוקח את שאשא ביטון, שגם מדברת על סגר פוליטי, זה שאמרת עכשיו זה הפתיע אותי, אבל גם מדברת על סגר פוליטי, ועשתה כמה מהלכים להערכתי שגויים פוליטית בחצי שנה האחרונה, ובאים עוד כל מיני, ומביא את אלקין, הורס לבן את המומנטום. יערה, מה שאמרת עכשיו זה בדיוק העניין. בא גדעון סער, שהוא אדם טוב, פוליטיקאי מיומן, ומקים מפלגה של עוד פוליטיקאים, שזה בדיוק רגע, אני מתחיל, שזה בדיוק מה שמדינת ישראל לא צריכה עכשיו. אני שואל אותך יערה, ואותך מתן, ואת הציבור, איפה היו גדעון סער ואלקין בשנתיים האחרונות? איפה הם היו כשהתחיל משבר הקורונה? אחד מהם היה שופרו של נתניהו, ועכשיו הוא בא ואומר את כל מה שאנחנו אומרים, שכל ההחלטות של נתניהו הן נובעות משיקולים לא ענייניים, והשני נעלם. אבל בזמן שנפתלי בנט פתח מלוניות, שלח את חיילי הצנחנים לדיר אל-אסד ולבני ברק, הביא את מיי הריטג' כדי לעשות עוד ועוד בדיקות, השניים האלה נעלמו והיו עסוקים בלעשות תעמולה לנתניהו. פתאום עכשיו, כשדברים לא מסתדרים להם, הם הקימו מפלגה, רגע, עוד מילה אחת, והמפלגה הזו שקמה זה לצערי, באמת, אני אומר את זה בכאב, זה מפלגת רק לא מי. אפילו לא, תגידו, רק לא מה, אבל רק לא. רגע, אבל אני רוצה לשאול שאלה. סליחה שנייה, מתן, זו נקודה חשובה. בסוף היא תיתן לך לדבר, אל תדאג, אני מכיר אותה, זה יקרה, זה יקרה, גם לך אילו נתנה, אל תדאג, היה קשה לשנינו. הוא הרים לי פה להנחתה, רגע. כן, רק לא מי, רק לא מי. גם אתם רק לא מי. ממש לא. אנחנו אומרים שאנחנו באים מתוך רצון להחליף את נתניהו. אנחנו אומרים שלדעתנו נתניהו מגיע לו הרבה כבוד על מה שהוא עשה בעבר, אבל צריכים היום, אחרי שהוא נכשל כישלון כה חמור, בעת המשבר הכי חמור שמדינת ישראל נמצאת בו, ראוי להחליף אותו, להגיד לו תודה על כל מה שהוא עשה וראוי להחליף אותו. אנחנו לא מחרימים אף אחד, אנחנו לא אומרים, לא נשאר, לא הבנתי. אנחנו לא חלק מהמשחק הזה. אתם לא אומרים רק לא ביבי, זה אומר שיש גם כן ביבי לכולם יש כן ביבי ולא ביבי ביחד, אבל אני שואל, אם תביא לי שעבה, אני אוריד פה את הגבה אם את רוצה שצפה מתארלך. אם אתה מוריד גבס שיהיה אצלי, בסדר? תראה, אני חשבתי על זה, הטענה שלכם, של אנחנו חבר'ה שהגענו לא מתוך המסדרונות של הכנסת, כל אחד בא מתוך העולם שלו, אתה מהצבא, נפתלי מההייטק, בצלאל מהארגונים. הילד גם מההייטק. הילד גם, וגם הארגונים, ישראל שלי. עכשיו, אם אתם באים אבל כאנשי מקצוע, אז הרי היו שמועות והן מאוד מאוד מוצקות, שהציעו לכם הרי עכשיו כן להיכנס. נכון. אז אולי עדיף אולי כן. אבל זאת בדיוק הנקודה, אתה יודע, זה בעצם כאילו, כל מי שטוען, אתם תשבו, אתם בכיס של ביבי. אם היינו כל כך בכיס של נתניהו, אז כבר היינו נכנסים, תאמיני לי, יערה, אני אומר לך, הייתי יכול להיות מזכ"ל האו"ם עם ההצעות האלה. אתה מספר לי, אני יודעת. לא נציג ישראל באו"ם, מזכ"ל האו"ם. אבל גם אז יכול להיות שהייתם מייצבים טיפה את המערכת הפוליטית. אני חושב שהכנסת הזו מילאה את ימיה, לא הייתה שום קונסטלציה להקים בו ממשלה שלא על בסיס תמיכה של מפלגות שתומכות בטרור. לצערי, נתניהו פנה לדרך חדשה, הוא משתף פעולה עם מנסור עבאס, מפלגה שחילקה תעודות הוקרה למשפחות של אנשים שהיו שותפים, שסייעו לפיגועים בהם נרצחו אזרחים ישראלים. מה, אתה חושב שנתניהו שב איתו בממשלה או בממשלת מיעוט? אני יודע מה אני רואה. מה שאני רואה זה שיש שיתוף פעולה. לעזור לחברה הערבית, יודעים גם לעשות בלי שהם עושים איתם דילים פוליטיים אדוקים שהממשלה נשענת עליהם. גם נפתלי בנט, גם שקד וגם סמוטריץ' פעלו רבות למען החברה הערבית, ואנחנו תומכים בזה, כי אנחנו חושבים שהם אזרחים שווי זכויות ומגיע להם. אבל מפה ועד לשתף איתם פעולה בדילים פוליטיים, המרחק גדול, וזה מה שנתניהו עושה ואנחנו לא היינו מוכנים אליו. בכנסת הזו זה לא היה רלוונטי, היינו יכולים להיכנס ולבוא עם מלוא תאוותנו בידינו, אבל אנחנו חושבים שאת נתניהו צריך להחליף, ולכן אנחנו חושבים שצריך ללכת לבחירות, ונעשה מאמץ גדול כדי להחליף אותו. המפלגה שאתה תוקף עכשיו, גדעון סער, אגב, שאשא ביטון, אתם רציתם שהיא תהיה איתכם ברשימה, אז כאילו זה... אני לא יודע אם רצינו שתהיה איתנו. אני יודעת דברים אחרים, זה מעניין. את יודעת הרבה דברים, אנחנו צריכים לשבת פעם ולשמוע. נראה לי שאת יודעת הרבה דברים. לא, כי זה מעניין, כי אתה יודע, אני שומעת מתוך הכנסת שאתם רציתם את שאשא ביטון וגם את אנדול ואוזר. את, באייטם הקודם את אמרת, אל תאמינו לעיתונאים שאומרים לכם... נכון, אל תאמינו לעיתונאים אף פעם. אתה רוצה להגיד לי שלא יצאתם לשאשא ביטון מיקום? אני רוצה להגיד שבכנסת יש דיבורים מפה ומשם, ועד שלא תשמעי את נפתלי, עד שלא תשמעי את נפתלי בנט אומר, הוא מצטרף לרשימה שלנו, אל תאמיני לכלום. הבנתי, אז אתה לא מכחיש. אני אוהבת שלא מכחיש. אל תאמיני לכלום. בסופו של דבר אתם, הרשימה הזאת שאתה תוקף עכשיו, אתם תשבו ביחד.
אנחנו לא פוסלים אף אחד, אנחנו אומרים בצורה הכי ברורה שבעולם, והנה אני נותן לך בטח, מראים לך עולה עוד הנחתות, אנחנו אומרים בצורה ברורה, כל מי שיהיה מוכן לשים את החשוב, לדחות את הסיפוקים בעניין החשוב, וללכת להתעסק בדחוף, אנחנו נוכל לשתף איתו פעולה, אנחנו לא מחרימים אף אחד, ולא מוחרמים אף אחד. טוב. יפה, אני יכולה לבד למינה. לסיום, לסיום ונושא יותר רציני. את לא רוצה לתת קצת למתן שאול שאלה? לא, אני לא רוצה להקשות עליך יותר מדי, אתה מסתדר וזה בסדר. אני אישית, כאיש ימין, אחד התסכולים שלי בעניין הזה, כי הטיקט הזה שהרגע דיברתם עליו, גם מזכיר לי את הטיקט של עופר שלח. אני בתור מישהו במחנה הלאומי, כן מחפש, עדיין דיבור על החלת ריבונות, מה עם זה? מה עם החלת ריבונות גם בנגב? שאלה מצוינת. אז מה שאני אומר לך זה שהדברים האלה הם בבסיס ה-DNA שלנו, ואנחנו לא נוותר עליהם לעד. אבל אנחנו אומרים עכשיו שאנחנו עומדים בפני אויב בשער, אנחנו צריכים עכשיו לטפל באויב בשער הזה, וכדי שנוכל לטפל בו, צריכים להיות מאוחדים. אני אומר לך, מדינת ישראל נכנסת למשבר כלכלי עמוק. שר האוצר עשה פה דברים פופוליסטיים שיכניסו את הנכדים של שלושתנו, הם עוד יצטרכו להחזיר את החובות שעכשיו שר האוצר מכניס אותנו לתוכם. צריכים לטפל בזה וזה יהיה כואב. אנשים לא מבינים את זה, זה הולך להיות כואב, ולכן צריכים לטפל בזה. אחרי זה נטפל בכל הדברים שאנחנו מאמינים בהם, אתה ואני. היא עיתונאית, היא ניטרלית. אני לא עיתונאית. אל תתחיל, אני לא עיתונאית. בכל זאת שאלה אחרונה ונושא רציני. אהוביה סנדק, זיכרונו לברכה, שנהרג בשבוע שעבר, אנחנו עדיין חוקרים את העניין, אבל כנראה שיש שם, אני מרגיש שם רשלנות משטרתית פושעת, אבל מילה שלך, התייחסות שלך לעניין הזה. זה טרגדיה נוראה שנער בן 16 מוצא את מותו בעת מרדף משטרתי. זה באמת טרגדיה, וזה לא משנה מה הוא עשה לפני כן. ואני חושב שצריך לבדוק את זה לעומק. לשמחתי, בצל סמוטריץ' היה שם והראה נוכחות בשטח, ואנחנו באמת דורשים שהבדיקה תהיה מאוד מאוד רצינית. ונקווה שדברים כאלה לא יקרו שוב. חבר הכנסת מתן כהנא ימינה, תודה רבה על הרעיון הזה. תודה רבה, מתן ויערה. פרסומות, חברים, מיד חוזרים. חזרנו חברים, חברת הכנסת מרב מיכאלי העבודה, שלום שלום. שלום שלום, יערה היקרה, מתן, שלום לך. מה אתם עושים בכנסת ריקה? את יודעת? הוזרתם. כן, זה נכון, אבל רק היום ועדת הכנסת בעצם החליטה על סדרי פגרת הבחירות, אז... אבל היום יש לנו מגיע ברכות לכנסת. קדימה, נברך. אנחנו אישרנו את בחירתו של היושב ראש ליועצת משפטית לכנסת, סגית אפיק. סגית אפיק מונתה, כן. את תמכת משפטית, בזה? בוודאי, אני מכירה את סגית אפיק מיום שבאתי לכנסת, היא הייתה היועצת המשפטית של ועדת הכספים, והיא מקצועית לאלה ולאלה, באמת, היא מקצועית, היא אמיצה, היא פוסקת לעתים שאלה לא אוהבות ולפעמים שאלה לא אוהבות, אבל תמיד בשיקול דעת מדהים. אז באמת, יום חג לכנסת. לדעתי, לא, היו שתי נשים מעומדות. שתי כן, נשים שתיים היו, מתוך איזה 14, לדעתי. כן, אז לא שתיים, של, כן. ובסוף, אז יפה, הליכוד והעבודה מסכימים, או כן, נציגת כן, לא, את העבודה. כל, היית צריכה לראות בוועדה, בישיבה של הוועדה, כל חברות וחברי הבית שנכחו, כולם ברחו בהתרגשות. תגידי, מה קורה במפלגת העבודה? אני ממש חוששת, אני לא ישנה בלילה. אני אומרת, מה עכשיו אמיר פרץ יעשה להם מהלך, יביא את ניסן קורן, כאילו מה... צחוק, צחוק, אני באמת חושבת ש... לא, זה אמיתי. בדיוק, אני באמת חושבת שמפלגת העבודה לא טוב שתיעלם מהמפה הפוליטית במדינת ישראל. אני חושבת שצריך צד שני, מחלוקת ביהדות... זאת גם מפלגה עם מוסדות, זה לא עכשיו מפלגת נישה שהיא באה והולכת. נכון, וביהדות תמיד הייתה פלוגתה. הרי כל החברות, בית המדרש על מה הוא בנוי אם לא על מחלוקת. אנחנו חייבות שיהיה צד שני. דברי תורה בערוץ 20 זה... לא, חד משמעית. בתור בחורה שלמדה לא מעט גמרא, בואי. ביום רביעי בבוקר, ב-9, בבית המשפט המחוזי בתל אביב, תידון העתירה שלי נגד אמיר פרץ על ביטול הפריימריז, זאת אומרת, נגד ביטול הפריימריז. הקדימו לכם את הדיון. נכון, לאור זה שנקבעו בחירות עוד 10 דקות. כן. ואני מאמינה שאנחנו ננצח ושיהיו פריימריז במפלגת העבודה, ועד רבה, אני מזמינה. רוצה לבוא ל... לא, לא באמת, את לא בדעות. אני בעד שאנשים בדעות. אולי זה קצת בעייתי. אני בעד אלה שרוצות ורוצים מדינה לפי מה שהציונות התכוונה שהם יבואו להתמודד. אני יכולה להיות העבודה החדשה בתוך העבודה החדשה, על תדעת כמו הליכודניקים החדשים, אז להיות העבודה החדשה בתוך העבודה החדשה. בואי. העבודה החדשה זה השם המלא של המפלגה, נכון? לא, השם המלא שלי זה מפלגת העבודה הישראלית. הישראלית, הישראלית. עכשיו, את חושבת שבאמת, את יודעת, בית המשפט בדרך כלל בדברים האלה לא
זאת אומרת, לא ילך בצד שלך, הוא בדרך כלל הולך על פי מה לא, ש... לא, בדרך כלל, זה נכון שבדרך כלל בתי המשפט לא מתערבים במה שקורה בתוך מפלגות. כן. זה נכון. כן. אבל יש בכל זאת שאלה של סבירות. וכשבעצם בית המשפט המחוזי בתל אביב כבר אמר לפני שנה וחצי בסוגיה ממש עוד כמעט אותה אחת, שאי אפשר לקחת למתפקדות והמתפקדים, שהם הריבון של המפלגה בעצם, את הזכות שלהם בלי לבקש את רשותם. כן. וזה המקרה הקלאסי. כן. המתפקדות והמתפקדים של מפלגת העבודה משלמים את דמי החבר שלהם בהסתמך על זה שהם יודעות ויודעים שהם בוחרים את הנציגים לכנסת. פתאום לקחו להם את זה, באיזה עולם? בכל זאת אומרים לך, זה לא. אני בטוחה שאני באמת, באמת מאמינה שאנחנו ננצח, אבל אם לא, ניקח את זה לבית המשפט העליון. בית המשפט העליון. חד משמעי. אוקיי. תראי, קצת, אבל אני באמת, אני אומרת... קצת כואב לי. גם לי. גם לי כואב שבכלל היינו צריכות להגיע לזה. אתם לא יכולים להגיע... כאילו, אין... זה לא מה שנקרא... את יודעת, הדברים מדברים בעד עצמם. מפלגת העבודה נמצאת מתחת לאחוז החסימה, כשעומד בראשה מאיר פרץ ואיציק שמולי, שהם באמת, הם נתנו לכל אדם סיבה לא להצביע להם. הדברים צריכים להיות מובן מאליו. הם הפילו את המפלגה מתחת לאחוז החסימה? מתחת לאחוז החסימה. בקרב המתפקדים, כן, הם חתומים על זה? בקרב המתפקדים, כמה יש שגם דורשים פריימריז? יש לך איזושהי עצומה, כאילו מה... קודם כל, 100 מהם הצטרפו לעתירה שלי. 100 חברות וחברים הצטרפו לעצומה, ויש לעתירה, ויש עוד שתי... וחצי מכל מצ... סליחה, בלי בדיחות כאלה, יש עוד שתי עתירות של חברות וחברי מפלגה במקביל אליי, בלי קשר אליי, שביקשו לבט... יש עשרות אלפי אבל מתפקדים למפלגת העבודה. עדיין, 44,000, כן, ואני בטוחה שהם יהיו... כולם שותקים אבל, כאילו... לא שותקים בכלל, כשעשינו סקר לקראת... אנחנו עשינו סקרים במאבק שלי נגד הכניסה לממשלה, למעלה מ-70% מהם הצביעו נגד, למשל. וזה דבר מדהים שנשארו כל כך הרבה במפלגה למרות הכל. את חושבת שזה הייתה טעות להיכנס לממשלה? אני נאבקתי נגד זה, אני הצבעתי נגד זה, אני פעלתי נגד זה בכל הכוח. עכשיו אני יכול לשאול אותך שאלה. אז בין השורות אפשר לחשוב שאני חושבת שזאת הייתה טעות. אז גם אני בהתחלה הייתי נגד. למה? כי אני חושב שהוויתור שלנו של הימין היה גדול מאוד בגלל הממשלת קורונה שמאל-ימין הזאת. אנחנו רצינו הרי לעצור את האקטיביזם השיפוטי של בג"ץ, אנחנו רצינו להחיל ריבונות ועוד הרבה דברים. ויתרנו... כדי להרגיע טיפת הרוחות, כדי להיאבק יחד בקורונה. ואם אתה מסתכל על הסקרים, אתה רואה שמצביעי המחנה הלאומי סלחו למנהיגים שלהם. זה נראה שבשמאל לא סלחו בכלל. כן. כאילו מה, אין חמלה בקרב מצביעי השמאל, קראו אתכם. אנחנו רואים את זה גם בכחול לבן, מה שקורה עם גנץ. כן. כאילו, זה לא רק כאילו... מה שמתאר בצדק רב. אתה מכיר את הביטוי הזה, את התנגדת, אבל צריך לשחרר. הרובה שוכח, המטרה זוכרת? אוקיי. אתה מכיר את הביטוי הזה? כן. הימין בשלטון, הוא בעל הבית. אז כאילו... אני יכולה להתווכח איתך על זה, אני אגיד... על בעל הבית. אבל אנחנו לא מרגישים שאנחנו בעל הבית. אז זה שאתם לא מרגישים, זה שאתם לא מרגישים זה סיפור אחר. כן. זה שאתם כבר 40 שנה בשלטון ומתנהגים עדיין כמו אופוזיציה הקורבן. צריכים ללמוד מכם. רגע, אני רוצה אבל להגיד מה שונה, אבל מצד שני, מצביעות ומצביעי הימין צריכות להיות רגילות. כי נתניהו, שרוממות הם יעשו קואליציה עם השמאל בגרונו, ב-2009 עשה קואליציה עם אהוד ברק. ב-2013 עשה קואליציה עם ציפי לבני ויאיר לפיד. ב-2015 עשה קואליציה עם כחלון ש... אז עכשיו היה לך וניהל משא ומתן עם בוז'י הרצוג במשך איזה חצי שנה. אחרי זה הוא ניהל משא ומתן עם אבי גבאי. אז איך זה לא תפעלתי אותך? אז מה חדש מצביעי הימין? אז איך זה לא... הכל נכון. אז איך לא ראיתם בזה כהזדמנות? אז מצביעות ומצביעי הימין. אז אני אומרת, עד רבה, אל תצביעו לנתניהו. אבל סליחה, בוגד באמונכם, מועל באמונכם כל הזמן. אבל ולכן אני לא מבין... אבל חלילה אני לא, אל תשימי את הזה, אני לא אומרת בוגד... ברור. חלילה אני לא אומרת... לא, בסדר, בסדר. אבל לכן אני לא מבין למה לא ראיתם את זה כהזדמנות. חלילה לא במשמעות איך שהשתמשו על רבין ואוסלו. אבל אחת הסיבות, חלילה לא. אנחנו לא משתמשים במילה. בסדר, זה לא משנה. אבל לכן הייתה לכם כאן הזדמנות... לא הייתה לנו שום הזדמנות... כאילו לממש גם את הערכים שלכם, למחנה השמאל הכללי, שאני מחשיב את כחול לבן, כי גם חלק מהסוף וגם... אבל עובדה שלא, עובדה שלא, נו מה, אין מה לעשות. אני אומרת את זה מפורשות. הסיבה שמפלגת העבודה, את שאלת. כן, אמיר פרץ ואיציק שמולי הורידו אותה מתחת לאחוז החסימה. אבל זה נכון שההידרדרות שלה לא התחילה עכשיו. כן. היא התחילה לפני הרבה שנים. איתן כבל אומר שזה מאז רצח רבין. זה נכון, אני מסכימה עם איתן כבל. זה לא מאז רצח רבין, זה מאז נתניהו. מאז שנתניהו התחיל עם הדה-לגיטימציה לשמאל ולערבים כיו"ר הליכוד ויו"ר האופוזיציה. לא חושב. רגע, חברת מיכאלי. רגע, אני רוצה להשלים, רק להשלים את המשפט שלי. מפלגת העבודה הגיעה למצבה העגום מזה שהיא יותר מדי שנים, היא כל הזמן נכנסה לממשלה.
ממשלות ימין כאילו להשפיע מבפנים, אין דבר כזה להשפיע מבפנים. אולי האידיאולוגיה שלכם לא רלוונטית. אתם מאשימים את הימין ואת נתניהו בדה-לגיטימציה. זה נכון שנתניהו תמיד היה באיזשהו דיאלוג, גם עכשיו הוא נכנס עם כחול לבן, אני חושבת שזה בעניין הקורונה והסכמי השלום, לא לוקחת לו את זה, אבל בעניין הזה, אולי איבדתם את האידיאולוגיה. לא, הבעיה היא לא שאיבדנו את האידיאולוגיה, האידיאולוגיה היא נורא נורא ברורה. הבעיה שמפלגת העבודה פעלה שוב ושוב בניגוד לאידיאולוגיה שלה, ובניגוד גם לאינטרס הפוליטי הבסיסי של מי שמעוניינת להיות אלטרנטיבה לשלטון. תראי, הציבור לא מטומטם. תראי את הליכוד. הליכוד הוא או מפלגת שלטון, או יושב באופוזיציה. ככה צריכה להיות מפלגת שלטון. את או מקימה ממשלה, או אחר כבוד, מחכה להחליף את הממשלה, ולא זוחלת לתוך ממשלות, ואחר כך מתפלה שאת מתפרקת והולכת. מה קורה עם ניסנקורן? פתאום את מוצאת את ניסנקורן בראש מפלגתך? יש ביום רביעי דיון בבית המשפט. עד אז אי אפשר לעשות שום דבר, אני לא אמצא שום דבר. אל תנוח דעתך. פשוט ביום רביעי בבוקר יהיה דיון, ואחריו אני ממש סמוכה ובטוחה שיהיו פאנלים. אני ממש סקרנית לדעת מה קורה אם אתם נופלים בעליון. אני לא מאחלת לך, אני מאחלת שיהיה טוב. אז תודה לך, אני מודה לך שאת מאחלת. אני שוב חוזרת ואומרת. הם הצטרפו לקמפיין שלנו על בג"ץ. הם הצטרפו למרד. גם א', אני מבדילה בין פסיקה שיכול להיות שאני חולקת עליה, לבין, שוב, דה-לגיטימציה לכל מוסד בית המשפט או המערכת המשפטית. זה שני דברים שונים. שלנו יש באמת פוליטיזציה היום בבג"ץ, שזה דבר ש... אם יש פוליטיזציה, היא בטח ובטח לא לצד שמאל. אבל כך או כך אני אומרת שוב... יש שם נפוטיזם זועק לשמיים. אני לא עוזר עד דיון. אני רק רוצה להגיד, גם אינטרס שלך בעיניי ושלך, באמת אני אומרת, אני חושבת שזה אינטרס של מדינת ישראל, שהפוליטיקה לא תהיה שבויה רק בצד אחד של המפה, אלא שבאמת יהיה ויכוח, שתהיה לאנשים אפשרות לבחור. זהו, ברור, ולכן... אנחנו בעד דמוקרטיה. 100%, ולכן אני בעד שמפלגת העבודה תקום חזרה על הרגליים. בוודאי, אנחנו בעד מפלגת העבודה. תחזור להיות אלטרנטיבה. אנחנו כל כך בעד מפלגת העבודה, כי אנחנו רוצים שיהיה העבודה, אנחנו רוצים שיהיה חולדאי, אנחנו רוצים שיהיה יש עתיד, אנחנו רוצים שיהיה כחול לבן, ואז כל המנדטים שלכם יתפזרו. אנחנו רוצים אתכם, וגם מרץ. מה תעשו, איך שבעצם... תרוצו עשרה, עשר מפלגות. אבל ספרי לי. תפזרו את הקולות. אבל כרגע הפיצול הגדול הוא לא בשמאל, בשמאל אני לא בכלל יודעת מה יהיה, אבל בימין, בין בנט לסער, אבל דווקא בעניין הזה זה דווקא יותר פוגע בשמאל. לדעתי זה אגב יותר פוגע בשמאל. לא, מרב, זה יותר פוגע בשמאל. ברגע שגדעון סער רוצה ללכת עם מפלגות שמאל... אגב, ערוץ 20 במי תומך? בביבי או בסער? ערוץ 20 בעיקר... לא, דעות חלוקות אני מניח, לא? ערוץ 20 בעיקר יש לו אנשי תקשורת עם אידיאולוגיה שכל אחד מאוד בטוח ועצמאי באידיאולוגיה שלו. אז בכל זאת, אז במי בוא... לא אומר לאנשים שלו מילה מה להגיד ומה לחשוב. אז בעד מי אתם, ביבי או סער? אני רוצה להגיד לך משהו. אז אני אגיד לך, אני בעד אידיאולוגיה. אידיאולוגיה תמיד. ולצערי, גדעון סער, אם כבר עוד פעם, אנחנו כל פעם הופכות את הזה, אני אהבתי. גדעון סער, לצערי, לא מייצר שום אידיאולוגיה פרט לרק לא ביבי. מה אתה אומר? שאגב, גם השמאל לקח את זה בשנים האחרונות, ולדעתי זה מה שדופק אותו מבפנים. אז הרק לא ביבי הוא חושב ומדבק, את אומרת. לא, אני חושב שדווקא... לא, כן, כן. אני דווקא חושב שהיום, מה שקורה במערכת הפוליטית, אם המפלגות הגדולות, אם הדיאלקטיקה הגדולה היא בין ימין לימין טיפה אחר, אז זאת עוד יותר מכה אנושה לשמאל, כי זה אומר שזה מוציא עוד יותר את השמאל מרלוונטיות. אתם לא רלוונטיים. אני חושב שהשמאל, אם הוא צריך לעשות משהו, זה באמת, אבל הבדק בית, חשבון נפש אמיתי, אלה שהצביעו ליצחק רבין, הצביעו בפעם האחרונה לבני גנץ. נכון. משהו... הם חשבו שבני גנץ... בצבעי הכחול הלאומי, שאמור להיות למפלגת העבודה, אני לא חושב... שזה קיים, וזה מה שלדעתי הוריד את המנדטים. לא, אבל ברצינות, מי שמככב במפה עכשיו זה בנט, זה שר, זה ליכוד, אתם לא שם. כן, אני רק אומרת, מה יהיה עליכם? זה מה שמוצא אותי, כי אתם מתחילים... אל תדאגי לנו. תראו מה קרה לשמאל כשהוא התפצל, עכשיו זה מתחיל לקרות לימין, אני מאוד מודה. לא, אבל שתי המפלגות... אני לא יודעת, אומרים. שתי המפלגות הגדולות בישראל הן מפלגות ימין? כאילו, לי זה אחלה. אבל לחברה באופן כללי, אתה חושב שזה צריך להיות... לא, זה דבר נורא ואיום. וגם האמת היא, ומה שמדאיג פה, וזה הדבר המדהים, תראו, אני רואה את... כל האנשים האלה שהם עכשיו יוצאים נגד נתניהו, אני רואה, והם, אבל אנחנו פה נצביע עכשיו על תקציב שהוא לא תקציב בעצם, על מין רק אפשרות להמשיך באמת את התפקוד הבסיסי של המדינה. כן. וזה שלא יהיה תקציב, זה יפגע בכל כך הרבה, דווקא החוליות הכי חלשות בחברה. באנשים בנוער בסיכון, בקשישות, בקשישים, באמת בהמון פרויקטים. התקציב כמעט עבר, הצבעתם נגד.
אנחנו, לא, את מתבלבלת בתואר. רציתם להפיל את הממשלה, לפזר לא, את הכנסת. לא, התואר, לא הביאו תקציב. נתניהו לא הביא תקציב. הוא לא הביא תקציב כי הוא רצה לא לקיים את ההסכם הקואליציוני שהיה מחייב רוטציה. נתניהו התחייב בהסכם, לתראות. גם חיים רמון אומר את זה, התחייב בהסכם להעברת תקציב. די, נו, יערה, אף אחד לא חושב שזה. נו, אוקיי, באמת, די, שחושבים. די, די. לבוא, יש גבול כאילו לזה. שדעתכם שונה, בואי, נגיד אמת, צריך להגיד אמת. מתן, תחזק אותי. אומרים אמת. לא הביאו תקציב. נו, מה עכשיו? לא הביאו, לא הביאו תקציב. אבל אני רק אומרת, בהקשר הזה, באמת, זה... כל אלה שעכשיו באים להגיד איך הם עזבו את נתניהו כי הוא פעל, למה לא עשיתם משהו נגד זה כשהייתם בפנים? אני גם למה לא עשיתם משהו נגד זה כשהייתם בפנים? לא, יש לזה תשובה מאוד פשוטה. תראי, בגלל כל תופעה... אני מוכיחה שיש פה צביעות בקרב... לא, זה גם, תראי, האובססיה של השמאל, אני בעיניי בכלל... מה עכשיו השמאל? אני שואלת אותך על גדעון סער וזה, אז אני אסביר לך. למה הם לא עשו בבפנים את מה שהם יכלו בשביל למשל שיהיה תקציב ל� כל תופעת האובססיה, אנטי נתניהו, כל תופעת הדגלים השחורים, זה נהמות טופים כאלה של השמאל נגד נתניהו, וזה השתיק קולות בתוך מחנה הימין. השתיק, מסכנים. ודאי. מסכנים. כי בעצם אתה אומר, אם אני היום מבקר את נתניהו, אני בעצם חוצה את הקווים. אז למה? אז מה השתנה עכשיו? הדגלים השחורים נעלמו? אגב, אני חושב... הדגלים השחורים לא נעלמו, הם בחוץ בכל הכוח. אני חושב שאילו מבחינה תיאורטית, אגב, הביקורת שלכם על נתניהו הייתה טיפה יותר עניינית ופחות. הבנתי. אז שוב אנחנו הבעיה. הבנתי. לא, זה לא בעיה, אבל זה מגבש את המחנה שמולך. אוי, זה מגבש את המחנה שלך. אבל זה לגמרי לא ברור בעד מי ירוץ 20. ממש לא ברור בעד מי ירוץ 20. זה לא קשור. לא, לא, רגע, רגע. מאוד קשה לזהות. אני שדלתי לענות לך בצורה הכי ניטרלית. את יושבת מול שני אנשים, לא מול ערוץ 20. הכל בסדר. יש פה שני אנשים. לעונג ולי, שני אנשים נהדרות ונהדרים. אני אגיד ככה, רק מילה לסיום הפרק הזה בגלל שלהגיד, באופן הכי מפורש, האידיאולוגיה של מפלגת העבודה אומרת, מדינה של העם היהודי שהיא מדינה עם שוויון ועם דמוקרטיה ועם חופש דת, מדינת רווחה שדואגת לאזרחיות ולאזרחים שלה, לא כמו שקורה היום, ומדינה שחותרת לביטחון באמצעות הסכמי שלום, לא רק עם מדינות רחוקות, אלא עם השכנות והשכנים, ארבעה וויבי. שאיתה, אמרתי, לא רק עם שכנות ושכנים רחוקים, אלא עם אלה שיש לנו איתם סכסוך מדמם כאן מעבר לגבול. עם כל הכבוד יצחק רבין הביא שני הסכמי שלום. כן, לצערנו גם אוסלו הביא הרבה נרצחים, זה צריך להגיד. את יודעת, הוא היה אדם מאוד לאומי. יצחק רבין, הוא יושב היום ימינה ממפלגת העבודה. אני לא מסכימה איתך, אני לגמרי לגמרי חותמת על האידיאולוגיה של יצחק רבין, בגלל זה אני במפלגה של יצחק רבין. על בקעת הירדן במובנה הרחב של המילה? אני מעוניינת בביטחון למדינת ישראל, אבל שיהיה שאנחנו חייבות וחייבים עם השכנות והשכנים שלנו, משום שהדבר היחידי שמאיים, הדבר היחידי שמאיים איום קיומי על מדינת ישראל היום, זה הסכסוך עם הפלסטיניות והפלסטינים מעבר לגבול. איראן. יותר זה הסכסוך הישראלי. יותר מאיראן. יותר מאיראן. הסכסוך עם הפלסטינים יותר מאיראן. יותר מאיראן. לא, אז אני חולק עליי. זו אמירה מעניינת. משום ששם יש 3 מיליון פלסטינים ופלסטינים. אם לא יהיה לנו גבול איתם, לא תהיה לנו מדינה עם רוב. באיראן אין לנו גבול והם עדיין איום קיומי על מדינת ישראל. אבל גם זה לא מוציא אחד את השני. את צריכה להתגונן נגד מאיראן, ואגב, יצחק רבין התחיל את תהליך אוסלו בדיוק בגלל שהוא הבין את האיום המתהווה באיראן. בדיוק בגלל זה. אני לא אספיק לשאול אותך על ועדת חינוך, אלא אם כן את רוצה להגיד איזה... להגיד שזה ברור שיש מתקבלות החלטות לא ענייניות, לא מועילות, שגורמות נזקים איומים. על אף המוטציה שבאה מבריטניה, על אף זה... לווירוסים יש מוטציות כל הזמן. הקורונה עצמה כבר עברה מלא מוטציות. וירוסים לעולם יעברו מוטציות. צריך להבין שהוא כאן וצריך לחיות עם זה. אי אפשר שילדות וילדים באמת יפתחו נטיות אובדניות ודיכאונות קשים. ובעיות חברתיות ורגשיות עמוקות, כי הם חודשים על גבי חודשים בבית. טוב. זה לא דרך להתמודד עם הדברים. זה נכון, המשפחות אגב מתפרקות בסגרים. עכשיו לסיום אני רק רוצה לאחל לך שתשבי פעם באולפן ערוץ 13, ותגידי לרביב דרוקר או כל מיני כאלה, אתה גנץ, או אתה העבודה, או אתה כך וכך. רביב דרוקר הוא קורא. זה לא חוכמה לעשות את זה בערוץ 20. לא, אני אגיד לך למה. אני רק זה יצחיק אותי בגלל ששאלתי אתכן על ביבי, לאומון שר, ואז כאילו למה? אני אגיד לך למה. כי אני אגיד, אני אומרת שאני אמין, תמיד, אבל ב-12 וב-13 יושבים אנשי תקשורת או עיתונאים או איך שלמה קוראים לעצמם פרשנים, שלא יגידו מה הם מייצגים, והם מייצגים. לא כולם אבל מייצגים את אותו דבר, זה ההבדל. בערוץ 20 כולם ימין. זה תמיד שמאל, זה תמיד שמאל. זה לא נכון, ממש לא נכון. זה לא נכון אגב, אני גם בעניין הזה לא מסכים איתך. זה לא תמיד שמאל. ממש לא נכון לגבי איזה. דרוקר, אברמוביץ', כל הרד ניר, לא, שמול ויכוחים. עמית סגל, די, נו. דווקא תוכניות שיש בערוץ 20, דווקא יש תוכניות בערוץ 20 אגב, שאתה לא רואה את תוכנית העימות. שמאל וימין מתווכחים בשידור חי, זה דבר שהוא מדהים שאתה לא רואה דווקא. העימות, זה תוכנית של
של דיבייטים. הבנתי. תרבותית של ויכוחים. איפה אתה רואה את זה? במשך 70 שנה, אני עכשיו משתפת אותך במצוקות שלנו, לא היה איש ימין אחד במשך 70 שנה, רק בשנה וחצי האחרונה נכנס עמית סגל או ביסמוט או כאלה. את רוצה... אז קחו את זה בחשבון, לא סתם הזעקות של הימין. הימין איננו בשלטון? הוא בשלטון. אז על מה זה? הוא לא שולט, הימין שולט בתקשורת? הימין בשלטון או לא בשלטון? מירי רגב לא שולט בתקשורת. של המדינה. הוא בשלטון, אבל הבעיה של הימין שהוא לא למד להיות דורסני כמו השמאל, כי כשהשמאל בשלטון, הוא יודע לעשות ניקוי עורבות. יאללה, היה מעניין. תלו קורה מבין עיניכם, חברות יקרות. הימין טולרנטי, תן לך. אבל העונג הוא שלי כמו תמיד. תודה, תודה. חברת הכנסת מרב מיכאלי. אחלי לי בהצלחה ביום רביעי. בהצלחה ברביעי, אנחנו מחכים לשמוע את הבשורות ואיך זה מתקדם. אני עוקבת, את רואה שאני עוקבת. אני מכירה את זה. תודה לך. תודה לכם. לך את העבודה, בהצלחה. פרסומות, חברים, מיד חוזרים. כן, חברים, על מה אתה חותם בשידור חי? יש פה פנייה לראש הממשלה של חבר הכנסת החדש, שבח שטרן, להסדרת ההתיישבות הצעירה. אנחנו חתומים על החוק הזה. שבח נכנס כבר? שבח נכנס עכשיו, הנה, הושבע אמונים עכשיו ברגעים אלו ממש. ברכות, שבח שטרן, ברכות. ברכות, בוא תגיד שלום, בוא. שידור חי, חתמנו בשידור חי. בוא, בוא. עמית הלוי איתנו, הליכוד. בוא, בוא, תגיד שלום, בוא. בוא, אל תפחד, אנחנו לא נושכים ערוץ 20. כאן, כאן. הנה, כאן. ברוך הבא לכנסת, שבח שטרן. אתה שמח שנכנסת אחרי פיזור הכנסת? הייתי שמח יותר אם זה היה לפני פיזור הכנסת, זה שהכנסת הייתה ממשיכה עוד כמה שנים, אבל גם זו לטובה, יש 3 חודשים, נשתדל לעשות בהם דברים טובים. אתה הולך לקדם עכשיו את ההתיישבות הצעירה, אני מבינה. כן, אני ממשיך לקדם את ההתיישבות הצעירה, רק עכשיו, מהכנסת. איפה אתה מתגורר, אם אפשר לשאול? שילה. שילה. כן. בקיצור, נציג התיישבות, אומרים שאין ציונות... נציג יוש במטעם הליכוד. אומרים שאין ציונות דתית בליכוד. טוב, אז אנחנו לא יושבים על הנישה הזאת, אבל אנחנו יש הרבה ציונות דתית בליכוד. אוקיי, ברכות, בהצלחה. תודה רבה. נעשה רעיון מתואם, ככה אנחנו לא אוהבים. אין בעיה. תודה, תודה, בהצלחה. טוב, עמית הלוי, סליחה שגנבנו ממך את הרגע, אבל בכל זאת רצינו לברך. חבר לתנועה. ברוך השם, בסדר, אני מקווה שאנחנו... נשמת לפני ה... מה? נשמת. תראי, יש הרבה סוגיות... רק שאלתי מה נשמע ונשמת. אז תלוי איפה שמים את האוזן. אם שמים אותה בוועדת חוקה היום, אז יש צעקות מסוג מסוים, אבל בסך הכל, העיקר שעומד לפנינו הוא ההצלחה. ואני מקווה שאנחנו נשלים אותה בחודשים הקרובים בהבאת החיסונים. זאת הבשורה המרכזית, לפי דעתי, כיום. כך שעוד 2-3 חודשים, אולי פחות אפילו, כיוון ש-80% מהמתחסנים, אני התחסנתי היום, 80% המתחסנים אחרי הזריקה הראשונה כבר יש לה, מונעת את ה... את, צריך לומר, הגענו ל-400,000, אנחנו כן, על הגבול. כן, אנחנו בקצב שבין 100, אם אנחנו נגיע באמת ל-150,000, כמו שראש הממשלה הנחה, ביום. זה יהיה הישג עצום, כיוון שמדובר על, על ספק מטורף של כמעט 1,000,000 או 750,000 בשבוע, זה נותן לנו אפשרות לחסן תוך 1.5 חודשים את כל אוכלוסיות. אוכלוסיית הסיכון, וזה מה שחשוב. ברגע שאנחנו מונעים תחלואה ממיתה, מה שנקרא, אנחנו מאפשרים, אנחנו הולכים לשחרר את המשק בהיקפים יותר גדולים. נורא מעצבן השבועיים האלו, כן. או 3 שיהיו. אזרחי ישראל צריכים לקחת אוויר, כמו שאני לקחתי עכשיו אוויר, יש לנו שבועיים של לקיחת אוויר כזאת, 3, ואנחנו יוצאים לאביב אחר בעזרת השם. תשמע, חבר הכנסת מתן כהנא יושב פה, אומר סגר פוליטי. חבר הכנסת שאשא ביטון מתראיינת בסוף השבוע, שאגב, היא עדיין בתוך הסיעה שלכם, של הליכוד, אומרת סגר פוליטי. עוד אנשים באופוזיציה, גם אחרים אומרים. מתנס, הם יכולים לנהל מתנס, לא מדינה. האנשים האלו, עם כל הכבוד. שיסתכלו, הרי איך את מודדת בניהול מדינה? תסתכלי על מדינות אחרות. תסתכלי על מדינות אחרות, תסתכלי מה קורה באירופה, תסתכלי מה קורה בארצות הברית, תראי את המדדים, גם הכלכליים של ישראל, לא של מתן כהנא או של יפעת שאשא ביטון, של הבנק העולמי, של חברות דירוגי אשראי. תראי, אנחנו הולכים על גשר צר מאוד, באמת גשר צר מאוד, בין התברואה והדאגה לחיים לבין כל הנזקים האחרים שהסגרים וההגבלות יוצרים לנו. בסדר, אנחנו על גשר צר מאוד, בסך הכל התכלית היא שהגרף של התחלואה יפגוש את גרף החיסונים במקום נכון, כמה שיותר, פחות תמותה ותחלואה כדי שנוכל לצאת למקום אחר. כל הדיבורים האחרים... יושבים הצופים בבית, רואים חבר כנסת אחרי חבר כנסת,
אומרים שהסגר פוליטי, אולי חוץ מהליכוד, אני חושבת שנציגי כל המפלגות אומרות... פוליטית, במובן הנמוך של המילה, במשחקי גן ילדים, כמו שהם מתארים אותם, היה עדיף לנתניהו לא לעשות סגר. להפך, היה אי סגר פוליטי. הרי אם הוא היה רוצה לשחרר את השוק, כלומר לכל בעלי החנויות, לכל הקניונים, תפעלו כרגיל, וקדימה שנעלה ל-3,000 ו-4,000 חולים ביום, והכל סבבה, נכון? אז ההיגיון הפוליטי היה אומר, אל תעשי סגר. אבל ההיגיון הוא טובת המדינה, זה מה שצריך לשרת את כולנו. אני אומר שוב, תסתכלו על מדדים של מדינות אחרות, בסך הכל, זה נכון, זה יהיה סגר אחרון בעזרת השם, לפי כל המחקרים שאנחנו הוצגו בפנינו, מקווה שגם המוטציות הם יטופלו או יימנעו גם על ידי החיסון. אתם חוששים מהמוטציות? כל אדם חושש, כיוון שאם אתה עושה מאמץ... לא, אתם בתור נבחרי ציבור, קואליציה. מאמץ עצום, אחרי מאמץ עצום, להביא את החיסונים ולחזור לשגרה, ברור שכשמגיעה לך איזו מוטציה כזאת ופתאום משנה את כללי המשחק. הבדיקות שנעשו בשבוע האחרון, בשבועיים האחרונים, עקב גילוי המוטציה בבריטניה, מקומות אחרים, מלמדות, לפי מיטב הכרתי, לפי מה שהוצג בפנינו, שאנחנו מצליחים למנוע גם אותה. ושוב אני אומר, זה מה שחשוב, בסוף צריך לקחת את הדברים, גם את הנזקים האלו, בפרספקטיבה יותר רחבה, אנחנו כבר בסוף. אז לא כדאי רגע לפני הסוף לאבד את ה... תהי, אני חייב לשאול אותך משהו. אתה גם, אתה מגיע מתוך עולם של מחקר, אתה חייב לנסות לפענח לי משהו. אנחנו מקום נראה לי ראשון או שני בעולם בחיסונים, אנחנו מובילים, מקום ראשון? ראשון. מקום ראשון בעולם, מקום ראשון בעולם. גם בכמות וגם פר נפש. כן, חיסונים. אנחנו בתקופה שאנחנו עושים הסכמי שלום, שלא היו דברים כאלה בכלל. כלומר, הממשלה הולכת מחיל אל חיל. דברים מדהימים קורים לנו מול העיניים. מצד שני, תראה, אנחנו באטרף, פשוט לא יאומן מה שקורה פה. ההבדל... הכיתוב הזה בין מציאות למציאות, וזה אי אפשר גם להאשים רק את התקשורת, כי גם החברה, כן, בתוך החברה אתה רואה דאגה עמוקה, איך שפוליטיקאים מתנהגים היום, בצורה שהיא אפילו חוסר אחריות בוועדות הכנסת, בפוליטיקה קטנה, מול הדברים הגדולים האלה שקורים. איך, מה קורה פה? איך על מה אתה מצביע, כאילו, ואומר, זה בגלל זה? תראה, אל תהיה תמים. בסדר? כלומר, התופעה הזאת, ההבחנה שאתה עושה פה בין הפוליטיקה הקטנה לבין המדינאות הגדולה, גם בהסכמי השלום, גם חיסונים, גם בהשקעות אגב המטורפות, שמגיעות רק בחודש האחרון לישראל ממזרח וגם ממקומות אחרים בעקבות השינויים שקרו בעקבות הסכמי השלום, ההבחנה הזאת היא מדויקת. והעובדה שהיא קיימת זה פשוט בגלל שיש בעלי אינטרסים כאן, בבית הזה, שיש להם עניין, לא מהיום אגב, לייצר מסע דה-לגיטימציה והכפשה אישי נגד ראש הממשלה, נגד הליכוד, זה כל הסיפור כולו. תראו לדוגמה, כן. תראו לדוגמה, תקשיבו כן. למוזיקה הזאת, שעומד זאב אלקין ואומר, אני לא יושב תחת בנימין נתניהו. מה שבאתי לשאול אותך, אבל יותר מזה, יותר מזה. ש... אומר זאב אלקין. מה שקרה לנתניהו בשנה האחרונה, הוא מסוכן למדינת ישראל בגלל מה שקרה לו בשנה האחרונה. עכשיו אני לוקחת את כל מה שמתן אמר. כן. חיסונים, הסכמי שלום, כל זה בשנה האחרונה. ואני שואלת אותך, שותף לכם עד לפני רגע, שהייתה לי הערכה רבה אליו, עד ששמעתי את ההתבטאות הזאת, אני חייבת לומר לך, עד ששמעתי את ההתבטאות הזאת, הייתה לי הערכה גדולה אל האיש. איך אתה מתייחס? מסוכן אני, למדינת ישראל, לא פחות. אני ממליץ על סקר. בקרב צופי ערוץ 20, שהם רבים מאוד, אני מציע סקר. מה אתם אומרים? אם זאב אלקין היה היום שר החוץ או שר החינוך, האם הוא היה פורש? או לחילופין, שאלה שנייה בסקר, אם גדעון סער לא היה מקים מפלגה, לא הייתה אלטרנטיבה, ימין מרכז כמו שהוא קרא לך, האם זאב אלקין היה נשאר בליכוד, או שהיה פורש לביתו נוכח הסכנות הנוראיות ומתבצר בגלל שהמצב הוא נורא מסוכן? אני חושב שאם תעשו סקר, תגלו את התשובות. אבל אתה בסופו של דבר, בסופו של דבר, אנחנו יודעים איך זה בכנסת. אתם חברים, אתם לפעמים... ואני הקשבתי לנאום שלו, אבל יערה, אני הקשבתי לנאום שלו קשב רב. כן. לא שמעתי בנאום שלו שום דבר ענייני, כלומר, שום ביקורת על... מה הסכנה? שיאמר, שיפרט מה הסכנה. האם נתניהו, בגלל האינטרס האישי שלו, לטענת אלקין, האם בגלל זה הוא הביא יותר חיסונים או פחות חיסונים, או שילם יותר או פחות, האם בגלל זה, שיאמר, שיאמרו, מה קרה? הדבר היחיד שאמר אלקין באותו נאום, שנתניהו התעקש על מינוי פרקליט מדינה. מצוין. אם זאת המסקנה של נתניהו, מצוין. הנה, אנחנו ביום שהמשנה לפרקליט המדינה, לא פחות, המשנה לפרקליט המדינה פותר את חנן מלצר מכנס על עבירה.
אחרי שאורי שוהם, נציב תלונות השופטים, אומר שאין ספק שנעברה עבירה. אלא מה, יש אצולה... גם נציב תלונות השופטים עשה לו... יש אצולה במדינת ישראל, שהיא מעל החוק. רגע, תסביר לצופים, כן, היה... בגלל הראשון או השני היה הנחיה שלא תתקיים לחתונות בגודל מסוים. בכל אופן, חנן מלצר חיתן את בנו בשעה טובה, ברכות. 70 איש נכחו שם, וזה מעבר על הנהלים. הגיע לפרקליטות, משנה לפרקליט המדינה אומר שהוא לא יקבל קנס. לא יקבל קנס. 5,000 שקל, הוא פטר אותו מ-5,000 שקל. לא היו שם 70 אנשים, יערה. את חייבת ברטרו, את כתיבה, אחרי רטרוספקטיבה, אחרי ה... כן, תתקן אותי. כן, 70 בני אצולה, בני האלוהים קוראים לזה במקרא. מלאכים. 70 בני האלוהים, כן, מפרשים את זה, בני השופטים. אז 70 בני האלוהים השתתפו שם, יש להם דם כחול, אגב, יכלו גם אולי להיות 700, כי לא נדבקים, זה דם אחר, זה לא עובר, הנגיף לא עובר בדם הזה. מה זה הדבר הזה שאנשים שאחראים על מערכת אכיפת החוק, שאוכפים, כמו שאמר כאן משה ארבל, על נהג מונית, 3.80 שקל, רצים אחריו כתב אישום שנים, הם פטורים מהחוק. איפה נשמע דבר כזה? איזו דמוקרטיה איזו? הם היו צריכים להיות הרי מופת מוסרי לעניין, להתנהגות הזאת. הם שמשיתים כנסות על אזרחים מן השורה, 500 שקל, 5,000 שקל, היו צריכים אפילו למראית עין, להיות הראשונים שאומרים, אנחנו בוודאי, אז הוא פותר, ומי פותר אותו? למברגר פותר את מלצר. מה זה הדבר הזה? עכשיו בא בנתניהו, נניח, לפי זאב אלקין, אם נחזור למה ששאלת קודם, ואומר, אני מתעקש על מינוי פרקליט מדינה. מצוין, שפו, פרס ישראל מגיע לו לנתניהו, על זה צריך להתעקש. אם יש קרב שצריך לנצח בו, אם יש דבר שצריך להתעקש עליו, זה הדבר הזה. גם אם נתניהו אומר שהוא לא עוסק בדבר הזה? לא, אני אומר, אם יש דבר כזה... לא יודע מה זה לא עוסק, זה אדון... אני שואלת. למה לא עוסק? נתניהו, ראש הממשלה צריך לעסוק בכל ענייני המדינה, בדברים הספציפיים ביותר, בניגוד למה להמצאה המופרכת של אותו מסמך ניגוד עניינים מופרך של מנדלבליט, שכמובן על עצמו שוב פעם, זה לא חל, כי זה האדם הכחול, זה האצולה, עליו אין ניגוד עניינים, הוא יכול להשתתף במינוי פרקליט המדינה, עם גרון, בלי גרון, הכל בסדר. אבל נתניהו, מסמך ניגוד עניינים, 12 סעיפים, מושבת, כלא, לא יכול לעשות כלום, הצוות שלו לא יכול, זה לא יכול, לא יכול למנות. הוא, דברים שנוגעים לשופטים שלו, לתיק שלו, באופן ספציפי, כמו כללי ועדת אשר לגבי ניגוד עניינים, מצוין, חשוב מאוד אפילו, ניגוד עניינים, נקיות כפיים מעולה. אבל הוא לא יכול להיות אחראי על כלום, על מינוי פרקליט המדינה, התיק שלו מתנהל בבית משפט, הכל בסדר, ואם הוא רצה למנות שיהיה פרקליט מדינה ישר דרך, ולא מה שאנחנו רואים היום, מצוין, אבל חוץ מזה לא נשמע שום ביקורת. אגב, יעלה המינוי של פרקליט המדינה? מי שיבוא ועדת האיתור, עמית טייסמן. כן, אני מקווה מאוד שלא, אני חושב שהמערכת הזאת צריכה מישהו מבחוץ, אני לא מכיר את עמית אייסמן באופן אישי, אבל אני חושב כדבר עקרוני, שהמערכת שהגיעה למצב כזה, ורק שבוע שעבר קיבלנו תזכורת מבית המשפט על תקדים נוסף, עכשיו יש תקדים נוסף שפרקליטי נתניהו הגישו, אבל לפני שבוע קיבלנו תזכורת נוראית, אגב זה מזעזע. כן. אתם יודעים שהיום היה יום לציון השחיתות, היה אמור להיות, אבל בגלל התפזרות הקואליציה, הכנסת הייתה צריכה היום לציין את יום לציון השחיתות העולמי או משהו כזה. Mm-hmm. שחיתות היא לא כשיש איזה אדם בשולי החברה שהוא מושחת, זה קורה בהרבה חברות, יש שוליים. שחיתות, חברה מושחתת או מדינה מושחתת היא כשבליבת המערכת ששם אוכפים את החוק, שם יש שחיתות. ודאי, גם, כן. במערכ... זאת... גם בשחיתות ערכית, כמו שאתה רואה במערכת המשפט, שזה שומר על זה. אבל אם, ובעזרת השם אני מקווה, שכל מפלגות הימין ובטח הליכוד ייקחו את, את השינוי במערכת המשפט כאחד הדגלים של הבחירות הקרובות. ודאי. עכשיו, אתה חושב, איך הליכוד יצליח לבוא לבוחרים שלו, בכלל לציבור הכללי, עם הדגל הזה, האם המשפט של נתניהו לא יכול להפריע בניקיון הכפיים של הטענה שחייבים לעשות שינוי במערכת המשפט? להפך, משפט נתניהו חשף, בוא נאמר, תרומתו של נתניהו, שלא בטובתו, אבל תרומתו של נתניהו, על גבו של נתניהו, נחשפנו לשורה של דברים שצריכים לזעזע את אמות הסיפים של המדינה. אין דבר, כמו שאין דבר כזה שמלצר לא ידע שאסור לעשות חתונה בקורונה, שזאת, אמרתי קודם בכנסת, במליאה פה, זה בכיתה א', היו לנו תירוצים יותר טובים. כל אזרחי ישראל יודעים, הוא לא ידע. זה דבר אבסורדי, הרי זה יריקה, אפילו אם חשבת ככה, לא היית אומר את זה. לא היית אומר את זה כלפי מיליוני אזרחים. לא מבינה, מלצר היה צריך להגיד, אני רוצה לשלם תמונה. בוודאי, בוודאי. הוא נציג החוק, יושב אחר כך בדיונים, רואים אותו, נוסעים אליו עיניים, אני לא מבינה את ההתנהלות, אבל אני חייבת לעבור את זה. אז אותו דבר גם יועץ המשפטי לממשלה, שלא ידע
שלא ידע על מה שעשו ניצן וזה, שלא מה שעשו, סליחה, ניצן וליעד בן ארי לניר חפץ וכל החקירה, ושבוע שעבר התברר בעתירת פרקליטי נתניהו שהוא גם לא אישר את הליכי החקירה כנדרש בחוק. כלומר, פעם לא יודעים. אבל אני חייבת לעבור איתך הלאה. כן, בבקשה. ממש לסיום, פרקליטי נתניהו הגישו בקשה לפסילת כתב האישום. בכל זאת, יש פה טענה ש-200 פעולות חקירה בוצעו לפני אישור יום משהו כלשהו וכו'. תסביר לי ככה את מה שקורה בפנים. מאוד פשוט. יש לחקירה של איש ציבור, של ראש הממשלה, בוודאי דרושה הסכמה של היועץ המשפטי לממשלה. היועץ המשפטי, בכל פעם בחוק שמופיע שצריכה הסכמה, הוא בעצמו, בנהלים שלו, כן, בהנחיות שלו, כמו שהם קוראים לזה הנחיות. גם יש חוק יסוד ממשלה. אז זה מבוסס על חוק. בחוק כן. יסוד הממשלה מופיע שצריך אישור היועמ"ש. כן. מה זה הסכמה של היועמ"ש? אז עכשיו הוא ככה מתחת לשפם אומר שאולי הוא הסכים בעל פה או משהו מהסוג הזה. כמובן שהנהלים שלו על עצמו, כשהוא מדבר על הסכמות בדרך כלל, כשהוא מפרש הסכמות, הפרשנות שלו, שבדרך כלל היא קדושה והיא תורה מסיני. כן. במקרה הזה זה ככה, זה כמו מניעה משפטית. פעם הייתה מניעה משפטית לא, אבל תסביר לי את העניין הזה, תראה. כן. שוטר, כן. סיור. שמוצא בן אדם ברחוב ואומר לו, תן לי תעודת זהות, ורושם את הפרטים שלו, צריך לכתוב על זה מזכר אירוע. שוטר ברחוב, סיור. איך יועץ משפטי לא כותב מזכר המינימלי אישור בכתב? אם את שואלת אותי... זה לא נתפס בשום... אתה יודע, מי שמכיר את העבודה של המערכת, כל דיון של פרקליטים צריך להיות מזכר כתוב. תראה, אני לא יודע מה היה בחדרים. אני כן יודע מה שכולנו כבר יודעים, ש... מנדלבליט שיקר לציבור כשהוא כתב תשובה לאבי חימי. אנחנו יודעים את זה שהוא שיקר, כלומר אנחנו יודעים שהטעו אותו. סך הכל אני אומר מסכן, מנדלבליט. באמת מסכן, לא סופרו אותו שם בפרקליטות, כיוון שבייעוץ המשפטי, כיוון שהוא בעצמו הודה, הוא כתב לאבי חימי לא הופעלו לחצים על ידי נתניהו. כמה ימים אחר כך, כשעמית סגל מפרסם את שורת הלחצים והרומנטיות והמשולש... על יד המדינה. על יד המדינה. במשפט נתניהו, על יד המדינה של נתניהו. אחרי שפורסם המשולש הרומנטי והמרובע הפשפשי, ואני לא יודע מה, כל שאר הדברים, אחרי שכל אלו פורסמו, אז מנדלבליט פרסם הודעה, תקשיבו טוב, צופנו העיקרים, 4 מילים, לא ידעתי ולא אישרתי. מה זה אומר לך, יערה? זה אומר שעומד יועץ משפטי לממשלה, אטרני ג'נרל בתפקידו כתובע כללי, okay. מגיש כתב אישום נגד ראש ממשלה, מזעזע פה את החברה ואת הדמוקרטיה על דברים שהיה אפשר לתת להם נזיפה, בלי שהוא ידע שהעד שלו מתנדנד בפרשת השוחד. אז מי שסגרו עכשיו לעד השני, לרובינשטיין, בלי שהוא ידע. אז מה זה אומר? יכול להיות שהוא היה מגיש כתב אישום גם ככה, סבבה. אבל זה אומר שהיו, המשנים שלו החליטו לא לספר לו. אז אם את שואלת אותי, בוא תאמר עמית הלוי, האם הם פתחו בחקירות בלי לספר למנדלבליט? אחרי שאני כבר רואה שלא לספר למנדלבליט זה מנהג די רווח בפרקליטות, כן. הייתי מאמר שהם לא סיפרו לו גם במקרה הזה. גם עכשיו מתקנים את התיקים, נכון? תיק 4000 עובר עכשיו תיקון, הם חייבים... תיקון שורש. כן, כן, כן. הם חייבים לתקן מעוד סיבה, אבל זה... היה לי עוד הרבה מה לדבר איתך, אבל חייבים להיפרד, כי אנחנו צריכים להתקדם. כל דבר טוב יש סוף. עמית הלוי, הליכוד, תודה רבה, חבר הכנסת. תודה, יאיר. תודה, מתן. תודה רבה. טוב, הלל ביטון רוזן איתנו באולפן. הלל, אנחנו עוברים אליך, מה בפיך? שלום יערה, צהריים טובים. אז אם כן, התחלואה של נגיף הקורונה עדיין בעלייה, וכמובן שאת פירות הסגר ואת הצלחתו אנחנו נראה רק ככל הנראה בימים הבאים. מעט מהנתונים, 3,500 נדבקים חדשים מסך של 71,000 בדיקות, שזה כמעט 5% מאומתים חיוביים לנגיף הקורונה. מניין החולים קשה נושק ל-600, ויתרה מכך, לצערנו הרב, מניין הנפטרים נכון לבוקר עומד על 3,226. יתרה מכך, אנחנו יכולים לעדכן על עימות, אם תרצי, שהיה היום בטוויטר בין שר החינוך שעדיין דבק בעמדה שלו, שכבר סתרו את הכל בכירי משרד הבריאות להמשיך ולפתוח את בתי הספר. הוא למעשה טוען שאי אפשר לפעול על פי החלטתם של פקידים במעין חצי זלזול, שלא מתבססים על שום כלום. והנתונים שנמצאים בידו אומרים שדווקא פעילות בתי הספר לא תזיק להמשך התגברות התחלואה, ועל כן פרופסור גרוטו לא נשאר חייב, ומשיב לו, אשמח לראות את אותם נתונים שאתה מתבסס עליהם בברכה, פקיד משרד הבריאות. יתרה מכך, כמובן אנחנו גם יכולים להגיד שבימים הראשונים של הסגר
עדיין לא דווח על הגדלת היקף הכנסות. אנחנו יודעים על בלבול מאוד גדול בנוגע להנחיות במסעדות. יש הטוענים שבגלל כשל של ניסוח ההגבלות, עדיין בעצם למעשה ניתן לבצע טייק אווי, ויש מסעדות שפשוט עושות משלוחים לשבעה מטרים מבית העסק, וכמובן בצירוף העובדה שעדיין בתי הספר פתוחים, וגם מקומות תעסוקה ללא קבלת קהל, אז שוב נשאלת השאלה, האם בסופו של דבר כרגע מדינת ישראל נמצאת בסגר מלא, כפי שהגדירו אותה, הגדירה אותו הממשלה, או שפשוט נמצאים בריסון כזה או אחר, אפילו לא מהודק, שפשוט יש מי שאולי יותר נוח לו לקרוא לזה סגר מלא. בכל אופן, לפי מה שאנחנו מבינים משיחות רבות שקיימנו עם משרד הבריאות, זה ודאי יארך יותר משבועיים, והפעם, בכדי למגר באופן סופי את מגפת הקורונה לצד התגברות מתן החיסונים, הפעם התעקשו על מספרים נמוכים, על R שלא יעלה על 0.6%, וכמובן גם לפחות מ-1,000 נדבקים יומיים מסך של בדיקות שלא יורד מ-70,000 בממוצע שבועי. כל הדברים הללו ועוד אנחנו נמשיך, נעדכן ונדווח כמובן גם כאן על המסך וגם ביישומון ערוץ 20. גם הקדמה, אנחנו בחודשיים הקרובים נהיה עם מיליוני חיסונים נוספים. נשאלתי לגבי המקומות הקטנים בפריפריה, יישובים המבודדים, קיבוצים, מושבים, וגם כאן יש לנו בשורה נהדרת. עד אתמול בעצם בכל העולם כולל במדינת ישראל, הדרך היחידה לשלוח את החיסונים של חברת פייזר הייתה במגשים של כמעט 1,000 מנות. לא צריך להסביר שבתנאים האלה, במיוחד כשאורך חיי המדף של החיסון לאחר שהוא יצא מהמקפיא קצר מאוד, עד 5 ימים, במצב כזה אנחנו לא יכולנו להגיע ליישובים הבודדים, לקיבוצים, למושבים, לעיירות הקטנות. מדינת ישראל היא הראשונה בעולם שבאישור של פייזר שולחת עכשיו את החיסונים גם במגשים קטנים. זאת בשורה נהדרת למקומות הקטנים בפריפריה, לקופות שיש להם מעט מבוטחים במקום זה או אחר. בימים הקרובים כולם ירגישו שמתן החיסונים לא מתעכב גם במקומות הקטנים באמת. אבל לא חיכינו לזה, וכפי שאתם רואים כאן מאחוריי, במקום כמו סדרות, הקופות התאחדו למוקד אחד, ולכן היום, רק היום, כ-1,000 תושבי סדרות והסביבה התחסנו כאן. כן, חזרנו חברים. חברת הכנסת קוטלר וונש, כחול לבן, כבר איתנו. פרסומות קצרות קצרות ואנחנו מיד איתה. נשאל על כל מה שקורה בפוליטיקה כחול לבן וכולי, מה המשך הדרך, מיד איתכם. חזרנו חברים, שוב תודה שאתם איתנו. חברת הכנסת מיכל קוטלר וונש מצטרפת אלינו, מה נשמע? בסדר, יאה, מה שקורה? איך את מתמודדת עם הבחירות? אני אגיד לך אולי בדרך אחרת את התשובה שלי. אתמול אני זכיתי לבקר את משפחת הורגן וטל מנשה. פגשתי, ואני אומרת לא סתם זכיתי. אסתר הורגן שנרצחה, זיכרונה לברכה. בדם קר, בריצת בוקר, אם לשישה ילדים. עולה חדשה מצרפת. וואלה. בגיל 18. שנישאה לעולה, שגם הוא עלה ארצה עם הוריו בגיל צעיר יותר מצרפת. מתוך ציונות ומחויבות. ועם חוש אסתטי, אומנית מדהימה, שגידלה יחד עם בנימין 6 ילדים לתפארת מדינת ישראל. וכל מה שיכולתי לחשוב בדרכי הביתה, זה מה באמת חשוב, ובמה אנחנו מתעסקים. זאת התשובה שלי. סיימנו את הרעיון. כן, אבל אני רוצה לשאול אותך את אותה שאלה. אבל בדיוק, הנה. אז זה היה בידכם.
אני לא יודעת מי זה בידכם. אני אגיד לך, אני אזרחית מדינת ישראל, שחשבתי שלא צריכות להיות בחירות עכשיו מהסיבה אחת, לא חשבתי שהממשלה הזאת טובה, הממשלה הזאת גרועה. פשוט חשבתי שבתקופת סגר, שאנחנו ידענו שאנחנו הולכים לסגר, לא צריך בחירות. זה מה שהיה בראייה האזרחית שלי, בלי פוליטיקה. אני אענה על זה. כמי שתמכה בכינונה של ממשלת אחדות מתוך אחריות לאזרחי מדינת ישראל, אחרי שלוש מערכות בחירות, בצל הקורונה שעוד לא ידענו עד כמה המשבר החברתי, כלכלי, בריאותי, נפשי הזה יהיה קשה, אותה אחריות בדיוק מחייבת אותי כל העת לבחון האם זה עדיין נכון. ואל מול המציאות של בחירות במצב גרוע מאוד, כן, אל מול האפשרות הרבה יותר גרועה בעיניי של ממשלה בלתי מתפקדת, שאיננה מצליחה. באמת? עוד חודש? אחרי כל מה שעשיתם? לא קשור ל... אני אגיד ככה. אמר בשבוע שעבר נגיד בנק ישראל, תקציב הוא תוכנית עבודה. לא מנהלים ככה חנות מכולת, יערה. תקשיב, אני דיברתי עם גורמים מתוך כחול לבן. ויש אנשים בתוך כחול לבן שאומרים בכנות, מה שעשו שלושת המורדים, שפע, חיימוביץ' וזמיר, זה פשוט פגיעה בתהליכים שהיו כאן בכנסת. ואני אומרת לך, שאת הובלת פה תהליכים, ואולי את לא תגיד את זה, אבל אני אומרת לך, הם קטעו לך תהליכים חשובים. אני מסכימה איתך, וזה חלק מי, אני אומר... אתם לא תבואו ותגידו... אבל יערה, אני אגיד לך הפוך. אני אגיד הפוך. אני אגיד, העובדה שהתהליכים שאני הובלתי, גם החקיקתיים וגם האחרים, אפילו המעמד של בפעם הראשונה נציג שמוסמך לעסוק בנושא ה-ICC, בית הדין הבינלאומי בהג, שאנחנו לקראת החלטה שלו. באמת תהליכים חשובים, אבל כל ההקפאה של המצב, כולל חקיקה כל כך חשובה, שנוגעת לעולים חדשים, ונוגעת לכל אזרחי מדינת ישראל, ונוגעת לוועדה שעמדתי בראשותה, עדיין אני עומדת בראשותה, להתמודדות עם סמים ואלכוהול, וגישור על פערים מאוד גדולים בנושא של התמכרויות, שחייבים להתעסק בהם. שום דבר לא התקדם. שום דבר. אני אומר, לא התקדמת בוועדה עם חבר הכנסת ביטן, התקדמת? אני אגיד למה התקדמנו בוועדה עם חבר הכנסת ביטן. כיוון שעקפנו את כל הכלים הפרלמנטריים, כולל חקיקה, כולל צורך בתקציב, כולל... חבר הכנסת ביטן, וקודם כל נוח... בריאות גדולה. מפה, בריאות ענקית, דוד חי בן מרגלית. ואנחנו שמחים לשמוע שיש שיפור מה במצבו, ורק מאחלים לו רפואה שלמה ומהירה. הצלחנו לעשות דברים בוועדת עלייה וקליטה, אבל לא קמצוץ ממה שצריך לעשות אל מול הגל של העלייה שאנחנו צופים אותו, הזיהוי והסרה של החסמים שיש בפני מימוש של אותה עלייה, הצורך באיזושהי מדיניות שמאפשרת לעולים חדשים שלא ראו את ההורים שלהם או הילדים שלהם מחודש מרץ. אוקיי, אז נשאל אותך שאלה כזאת. אם לא היית בבידוד באותו ליל חניונים שזכה לכינוי המפוקפק הזה, מה היית מצביעה? אני אומר ככה, אני הבעתי את תמיכתי בכך שבהנחה ש... כל התנאים הללו שמניתי עכשיו, כל מה שהיה בהסכם הקואליציוני, אבל לא משנה עכשיו ההסכם, התקציב, קידום של חקיקה, ממשלה מתפקדת, מינויים שצריך בעת הזאת דווקא כעת, תקציב 2021, לא לשבעה ימים. כן, כן, חמישה תנאים. אם כל זה לא יעבור, אם כל זה לא יעבור, אז אין זכות קיום לממשלה הזאת. אז היית מצביעה נגד, היית מצטרפת למורדים. לו היו מוכיחים לי, אגב, בגלל זה כחול לבן לא הייתה פה, לא ניתן היה להצביע, וגם לא היה לזה שום אפקט. אני אגיד משהו. למחרת היינו מתפזרים בלאו הכי. כשחברי כנסת לא נמצאים, זו אמירה. כשבני גנץ ואשכנזי וניסן קורנת היית בבידוד, לא נמצאים, זו אמירה. הם ידעו שבעצם מהיעדרותם ההצבעה תעבור. וברגע שהם הגיעו זו אמירה, אז אני שואלת אותך, מה את היית מצביעה אם לא היית בבידוד? אבל אני מסבירה גם למה. אני הייתי מתנגדת לו הייתי פה, ואני אומר גם למה. היית מצביעה עם המורדים? השימוש, אני לא הצבעתי עם המורדים, כיוון שאנחנו קיבלנו... אם היית יכולה, היית מצביעה עם שפע. אבל אני אומר, לא היה לזה כבר שום אפקט, כיוון שכעבור 24 שעות בדיוק, הכנסת התפזרה והייתה מתפזרת בכל מקרה. כיוון שלא הייתה אפשרות, לא הייתה התכנות לכל התנאים הללו, ואיך אני יודעת, כיוון שלא הצלחנו להעביר תקציב 7 חודשים. וכיוון שהתעסקנו בחוק יסוד, וזה אני אומרת כמשפטנית, חוקי יסוד זה לא פלסטלינה. יאללה, נשנה. ברור. ממש לא. גם באותו יום הייתה כוונה שוב להשתמש בחוק יסוד שאיננו פלסטלינה. אני חייבת להעביר את הדבר הזה. אם לא היית בבידוד באותו יום, היית מצביעה נגד אותה הצעת חוק. אני אומרת שזה כבר לא שינה. אבל למה? רגע, רגע. לא, אני רוצה להבין. היית מצביעה נגד? הייתה משמעת סיעתית שקיבלה החלטה שאנחנו לא מצביעים באותו ערב. אוקיי.